לכולם, אני מתכבדת לפתוח את ישיבת הוועדה לענייני ביקורת המדינה. היום ה-23 בינואר 2017, כ"ה בטבת התשע"ז. נושא הדיון הבוקר, הקרן הקיימת לישראל, פעולות לפיתוח מקרקעי ישראל, דוח ביקורת מיוחד, ינואר 2017. בוקר טוב לאדוני, כבוד מבקר המדינה, ולצוותו, למבוקרים, חברי כנסת נכבדים. היום אנחנו נדון בדוח שהוציא מבקר המדינה, שהוא לא רק דוח מיוחד, הוא מיוחד גם בכמה שהוא מכעיס ומקומם. מדינת ישראל היא זו המופקדת על קרקעות המדינה, ואכן, כפי שכולנו יודעים, מרבית הקרקעות נמצאות בבעלותה. באופן שהוא לא מפתיע, בשנת 61 התקשרה המדינה עם קק"ל וקבעה אמנה שתסדיר את הטיפול במקרקעין. האמנה האמורה הייתה להיות בעצם ההתקשרות, איך הם מסדירים את הטיפול הזה, מה אם יהיו קשרי גומלין בין קק"ל לבין המדינה, וזה היה אמור להניח את כל התשתית לפעולות שיבוצעו לפיתוח מקרקעי ישראל בידי קק"ל. אני חוזרת, בידי קק"ל, לא לטובת קק"ל, רק בידיים של קק"ל. כנראה שהאמנה נזנחה לגמרי. הדוח מציג שורה ארוכה ביותר של כשלים בהתנהלות של קק"ל, אבל גם בהזנחה פושעת של המדינה. במסגרת האמנה הייתה אמורה לקום ועדה שתורכב מחברי כנסת ואנשי קק"ל, שהיא תדון בהכשרה ופיתוח של מקרקעי ישראל. מאחר שהוועדה הזו לא התכנסה, העניינים הללו נקבעו על ידי קק"ל, ולא בהכרח בצורה שמטיבה עם אזרחי ישראל. זה נכון שהאשמה פה היא לא רק על קק"ל, צריך להיות הגונים ולומר את זה. גם המדינה בהחלט הראתה אוזלת יד בנושא, ובכל זאת אפשר היה לצפות מקק"ל להתנהג בצורה אחראית יותר. ואני רוצה לציין כמה מהליקויים, ובוודאי ירחיב על כך מבקר המדינה. קודם כל, כפי שאמרתי, מוצגת אי המעורבות של המדינה. לא התכנסה הוועדה, והיא זנחה את חובתה הציבורית. השאירה את הכל לידיים של קק"ל, לקבוע מדיניות, מדיניות ההכשרה והפיתוח. נעשו שיתופי פעולה בין קק"ל לבין משרדי הממשלה, כאשר לא הרים בעצם למורכבות וליכולת של המדינה גם היא לקבוע. ובעצם כל ההשתתפות של קק"ל בפרויקטים נתפסו כאילו זה טובה ולא כאילו חובה. שנית, הדוח מצביע גם על מקרים של חוסר תאום שגרמו לחוסר יעילות ואובדן של כספי ציבור, עבודה שנעשית במקביל ויוצרת מציאות שבה גם קק"ל וגם המשרד לפיתוח הנגב והגליל עומלים למטרה משותפת מבלי לייצר שיתופי פעולה. אג'נדה משותפת וניתוב נכון של התקציבים כפי שהיינו מצפים. תקציב המפ"ק, מנהל פיתוח הקרקע בקק"ל, הגיע למאות מיליוני שקלים בשנה, לא מפוקח על ידי המדינה. נוצר איזה מרחב שיקול דעת בלתי נגמר לקק"ל ולהנהלה, והדבר היה בעוכרינו כפי שמצביע הדוח. כי הייתה החלטה לממן פרויקטים רבים בניגוד לאמנה בין המדינה לבין קק"ל. היה איזה ריח מאוד חריף של ניגודי עניינים של הדירקטורים, ומקרים של עדויות סותרות בין היושב ראש הקודם למנכ״ל הקודם. ובסופו של יום, אני בכלל אפילו לא נכנסתי להכרעה מי צודק יותר, המפסידים העיקריים הם אנחנו. הכסף שהיה אמור להיות מושקע בפרויקטים לפי סדר עדיפויות וקריטריונים שקבעה הממשלה, הושקע לפי קריטריונים אחרים, או אפילו בלי קריטריונים בכלל, שזה עוד יותר מחפיר. ההחלטות לגבי אילו פרויקטים לממן ואלה לא, התקבלו בצורה ריכוזית על ידי ועדת הפרויקטים העליונה, שזה מעניין, בעיקר על ידי היו"ר הקודם והיו"ר העמית הקודם, ללא תיעוד, אגב צמצום השפעתו של הדרג המקצועי. חלק מההחלטות קשה להבין,
פברואר 2014 נדונו בישיבה אחת של הוועדה העליונה 148 פרויקטים, ובשלהי 2014 רק 7 פרויקטים מתוך 80 שהמפק ביקש להעלות. נמצאו הבדלים במימון של פרויקטים מאותו סוג. בניגוד לכלל, לפיו קק"ל תממן 50% מההקמה של פארק עירוני, נמצאו 27 פרויקטים שמומנו בשיעור של בין 25% לבין 100%. למה? מי קבע את זה? אי אפשר לדעת. וזו חלק מהבעיה שאנחנו מדברים עליה כאן בוועדה כבר לא מעט דיונים. הנושא של השקיפות. אני מבינה שגם למבקר המדינה הייתה בעיה להתחקות אחרי מה קרה. ואני אציין שבאמת היו פרויקטים ספציפיים, איכילוב, קצרין, אור יהודה ועוד רבים אחרים, שיש גרסאות סותרות ולא ברור מי העביר את הכסף ובאישור של מי. וזה כסף, אמרנו, של מדינת ישראל. כל זה בלי להתייחס לבעיות מנהליות מרכזיות אחרות, שקק"ל למשל השתמשה ב-43% מההכנסות שלה בין 2008 ל-2014 להגדלת הנכסים הפיננסיים ולא בפיתוח קרקעות. עכשיו תראו, זו יכולה להיות החלטה לגיטימית בהחלט, אבל היא צריכה לעשות בצורה מסודרת, עם בדיקה ועבודת מטה מסודרת. לא ניכר מהדוח שהייתה אחת כזאת. קק"ל אישרה התחייבות בהיקף של מאות מיליוני שקלים ללא כיסוי תקציבי, ואז היא אישרה את הדברים בדיעבד, כי היא יכולה. היא טיפלה באופן לא מספק בחשש לניגוד עניינים, לא פיקחה כראוי על ועדת הפרויקטים העליונה, ועוד ועוד, והדוח באמת הוא דוח לא קצר. עכשיו, אדוני יושב ראש קק"ל, חברי, חבר הכנסת לשעבר דני עטר, אני בטוחה שנעשו דברים מאז, ואני באמת ציפייה לשמוע גם מה תוקן ומה עוד יתוקן. ניכר שאתה הבנת שעדיפה לכם השקיפות ועדיפה לכם הביקורת. וזו ההזדמנות לשוב ולומר את הדברים. הביקורת היא לא כלי לניגוח. הביקורת היא כלי ניהולי שמאפשר לשפר. ואני בהזדמנות הזאת שוב קוראת לממשלת ישראל שמזגזגת בנושא הזה, שעושה שני צעדים קדימה ו-40 אחורה, שהחליטה כן ואחר כך החליטה להקים ועדה, וכולנו מבינים שבישראל ועדות זו הדרך הטובה ביותר למסמס דברים. אז אני קוראת לשרים זאב אלקין ויריב לוין שעומדים בראש הוועדה לקבל החלטות. אני הבנתי שאדוני זומן לוועדה, דני? לא. לא זומנת. טוב. למרות בקשתי. למרות בקשתך ובקשתנו. ואנחנו, אני באמת מזכירה למזכירות הממשלה, שאני מקווה שהם מבינים את בקשתנו, והם יעבירו לנו בימים הקרובים את הצפי לסיום עבודת הוועדה בעניין הזה. אני חושבת שאין מקום להתבלבל, במיוחד אחרי הדוח הזה. קק"ל חייבת להיות גוף מבוקר. אין יותר מקום לספק. אם מקודם זה היה איזו קופסה שחורה שלא רואים שום דבר, עכשיו מהקצה של הקצה שראינו, אני לא חושבת שזה משאיר עוד מקום. ואדוני המבקר, בבקשה. תודה, כבוד יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת קארין אלהרר, מנהלת הוועדה, גברת חנה פריידין, חברי כנסת, אנשי קק"ל שנמצאים כאן, וכמובן אנשי החטיבה שלנו שערכו את הדוח. אני בפתח הדבר לדוח כתבתי כך: אני מתכבד לפרסם את דוח הביקורת הראשון
שערך משרד מבקר המדינה על פי הנחייתי על הקרן הקיימת לישראל. ואכן זה דוח ראשון לאחר עשרות שנים שהגוף הזה שנקרא קרן קיימת ישראל, שכולנו כילדים, מי שהיה ילד, שלשל כל יום שישי מטבע בקופת הקרן הקיימת, וכך לכל מי שתושבי ישראל ואזרחי ישראל שעברו דרך בתי הספר גם שילמו את בול קרן הקיימת, שהיה בול שהיה מדביקים אותו על תעודות המעבר בין כיתה לכיתה. וכך כולנו שותפים לגוף חשוב זה, וחשוב מאוד שגוף כזה יהיה מבוקר. הנושא של הוועדה שעכשיו הוקמה וצריכה להחליט מהם הדרכים לביקורת על הקרן הקיימת, למעשה הוא לא מדבר על החלה, הוא מדבר על הרחבה. הרחבת הסמכות של מבקר המדינה, מפני שהדוח הזה, הראיה שהדוח הזה עוסק בענייני קק"ל, במפק במקרה הזה, ועוד נכונו לעבודה רבה גם במסגרת שישנה כיום, אבל הרחבה היום של סמכות מבקר המדינה, אני חושב שהיא חיונית, וכפי שכתב יושב ראש הדירקטוריון דהיום דני עטר במכתב מרגש באמת, הייתי אומר, שהוא מבקש להכיל את מלוא הביקורת על קק"ל. זאת אומרת, הלקוח שלנו במרכאות כפולות הוא שמבקש שאנחנו נעשה ביקורת, וכפי שכבוד יושבת הראש אמרה, ביקורת זה כלי עבודה, ואני חושב שגם נעשו תיקונים במהלך הביקורת. יושב פה גם מר שפיגלר שהיה מ-2013 כן, מנכ"ל קק"ל שהחל בעבודה שאנחנו ציפינו שהייתה צריכה להיות לעשות כבר שנים רבות קודם לכן. אני גם רוצה להודות לך גברתי שאת מעלה לסדר היום את הנושא החשוב הזה, ואנחנו נמשיך לשתף פעולה כמובן ולבוא לכל ישיבה שנוזמן אליה. ותודות, ולא רק תודות אלא באמת חיבוק גדול, אני רוצה לחבק את העובדים שלי, את ראש החטיבה יובל, את אהרון, את מאיה עוד, ומשה, איפה משה נמצא פה גם, כן, והילה. תהילה. תהילה, איפה היא? היועצת המשפטית, היא לא באגף, אבל, היא לא בחטיבה, אבל סייעה וליוותה אותנו באמת לאורך כל הדרך, וזה לא היה פשוט. והאגף, להיכנס ולבדוק ולחקור גוף ששנים רבות לא ידע ביקורת מהי, ביקורת חיצונית, נתקל בתופעות לא פשוטות, ובאמת היה זקוק לתעצומות נפש כדי לסיים את הדוח ולהביא את הדוח שמונח כאן. תודה, יובל, בבקשה. תודה, מכובדיי. אני לא מוצא צורך כעת לפרט את ממצאי הדוח. גם יושבת ראש הוועדה התייחסה לממצאים רבים שמופיעים בדוח, והדברים גם מובאים באופן תקצירי בפתח הדוח. אני כן רוצה להתייחס לשלוש נקודות שהן צופות פני העתיד. ואומר כך, הנקודה הראשונה נוגעת לעניין שעובר כחוט השני לאורך הדוח כולו. וזה מערכת היחסים בין הדרג הנבחר בקק"ל לבין הדרג המקצועי. דוח הביקורת לטעמנו מצביע בראש ובראשונה על הפרה די בוטה בחלק מהמקרים של האיזון שצריך להיות בין דרג פוליטי לבין הדרג המקצועי בארגון. דרג פוליטי, מה שנדרש ממנו זה להניח את הבסיס לעבודת קק"ל.
הוא צריך לקבוע מדיניות, הוא צריך לקבוע נהלים שיבטיחו שהמדיניות הזאת תיושם על פי כללי המינהל התקין, הוא צריך גם להטביע חותם בתוכניות עבודה, אבל אל לו לדרג הזה לעסוק ביישום השוטף והיומיומי של המדיניות הזו. מרגע שהונח אותו בסיס שהניח הדרג הנבחר, הוא לא צריך לא לעסוק בהוצאה השוטפת היומיומית, ולא בהכרעה פרטנית כזו או אחרת לגבי פרויקט מסוים, ולא בהחלטה אם היישום יהיה בביצוע עצמי או במימון של קק"ל. אלה החלטות שצריכות להתקבל על בסיס הנהלים של הארגון וללא מעורבות של הדרג הנבחר. ואני מפנה את ההמלצה הראשונה הזו לקבוצה שהיום נמצאת בקק"ל, ונמצא פה מר אתר שעומד בראש הקבוצה הנבחרת. זה עיקרון שאם הוא ישמר, אז חלק ניכר מממצאי הדוח נפטרו. הנקודה השנייה שאני רוצה להתייחס אליה זה למחדלי הממשלה. צריך לומר שהממשלה, והשתמשנו במילה הלא פשוטה, זנחה את זכותן וחובתן הציבוריות של כל הממשלות להשפיע על פעילות הפיתוח של מקרקעי ישראל בידי קק"ל. והיום כשאני מסתכל לעתיד, אז אני עדיין לא יודע לומר את התשובה לשאלה לאן הולכים. אם בדעתה של הממשלה להמשיך עם האמנה, אז הממשלה צריכה להתחיל להתנהל על פי האמנה, והאמנה קובעת איך מתנהלים. צריכה להיות מועצה, לממשלה יש כמעט 50% בתוך המועצה הזו, והיא צריכה להיות מעורבת בפעילות. ואם מחליטים שלא ממשיכים עם האמנה, אז צריך לקבוע הסדר מוסכם חלופי שיבטיח את השיתוף הזה. ובנקודה הזו אנחנו במשרד מבקר המדינה עדיין לא רואים לאן הדברים הולכים. וזוהי נקודה עקרונית. כרגע אני גם מזכיר, יש פורום שיושב על החלטות לגבי כ2 מיליארד שקלים. ראוי שגם ההחלטות האלה תתקבלנה גם בשקיפות וגם על פי אמות מידה. הציבור צריך לדעת איך הופנו הכספים הרבים הללו לפרויקטים הלאומיים שלשם הם מיועדים. יש פה נציג של האוצר בחדר הזה? בוא שב איתנו בשביל. לא, כדאי שתסביר מה שר האוצר מתכוון לעשות בכסף. רגע. לא, אני אסביר את זה אחר כך. בעצם השעות האלה מתנהל מסחר על הכסף הזה. חבר הכנסת ברושי, בתורך אני מבטיחה לך את מלוא זכות הדיבור. מי נמצא כאן ממשרד ראש הממשלה? ברושי יושב פה ולא מאחורי הקיר. רק הם מתנהגים. מי נמצא כאן מהמשרד של אגף הפיקוח? בואו תתקרבו אלינו לשולחן. בבקשה. והנקודה האחרונה שמתייחסת לעתיד היא סוגיית הרחבת הביקורת שאליה התייחס מבקר המדינה. ואני מתבונן על הסוגיה הזו במבט לאחור. ואני מסתכל על החוברת הזו שפרסם מבקר המדינה, ואני מנסה לבחון האם החוברת הזו משרתת את האינטרסים של 3 קבוצות. אחת, קבוצת התורמים, כל אלה שתרמו לקק"ל. האם יש אדם שיכול לומר שהחוברת הזו לא משרתת את אותם תורמים, אותם יהודים בעולם שתורמים את כספם לקק"ל? אני סבור שלא. השנייה זה אזרחי המדינה. האם יש מישהו שיכול להגיד שהחוברת הזו לא משרתת את אזרחי המדינה? אני סבור שלא. ואחרון, או אחרונה, זו קק"ל עצמה. אם קק"ל תתבונן על עתידה בראייה אסטרטגית, היא תבין שהיא צריכה את ביקורת המדינה בתוכה. אם לא תהיה ביקורת המדינה בתוך קק"ל, קק"ל נמצאת בראייה ארגונית אסטרטגית בבעיה. ולכן אני חושב שאת האמירות האלה שאפשר לומר על החוברת הזו, באותה מידה אפשר לומר על חוברות נוספות שיכול ו... צריך לטעמנו מבקר המדינה ומבקרי המדינה בעתיד לפרסם בנוגע לארגון הזה, וכל זה מתוך מטרה שהוא ימשיך את פעולתו החשובה. ובסיום הדברים אני אומר שאנחנו כבר בימים הקרובים יוציא מבקר המדינה את בקשתו
באמצעות היחידה היהודית שיש במשרד למעקב אחר תיקון ליקויים, לקבלת תמונה פרטנית ומדויקת לגבי הפעולות שנעשות לתיקון הליקויים באשר לדוח הזה. תודה רבה. מר דני עטר, אני חייבת לומר שאני קיבלתי מכתב ממזכירות הממשלה שאומר שאתה תוזמן לדבר בפני הוועדה, אז אנחנו נעקוב אחרי העניין הזה. חבר הכנסת איתן ברושי, בבקשה. גברתי היושבת ראש, אנשי המבקר והצוות, חברים, חברי הכנסת ואנשי קק"ל היקרים בעיניי, אני מכיר את קק"ל לא מהדוח הזה, קק"ל יותר מבוגרת מאשר רובנו פה, משכולנו, אבל נולדנו עם קק"ל, לא רק עם הקופסה הכחולה, אלא עם המחרשה, ועם הטרקטור, ועם שמירת הקרקעות. ודווקא היום, מדינה עוד מעט בת 70, יש קולות שאומרים בוא נפרק, מדינה שהתפרקה מחלק מהערכים, רוצה גם לפרק את חלק מהכלים שנועדו להגשים ולממש. ואני בא מהצד של ההתיישבות והחקלאות, מהצד שמחובר עם הקק"ל מהשורש, אמרנו לא פעם, מכאן הכל צומח, מהעמק שגם דני בא משם ומהאדמה, והקק"ל והאדמה והחיבור של אדם והאדמה, זה הקק"ל, זה ההתיישבות, זה החקלאות. ואנחנו אומרים קודם כל תודה על מה שנעשה, אבל לא מטשטשים את הבעיות שרובם ככולן שייכות לתקופה שבטרם ההנהגה הנוכחית. אני רוצה לומר שרק בסוגריים, הערה אחת שנאמר פה על ידי נציג המבקר, על ההפרדה בין הדרג הפוליטי לדרג המקצועי, אני מניח זאת הערה שאתה אומר לכל שר ולכל משרד, משום שאני לא מכיר שר שלא מעורב בביצוע של המשרד שלו, ואני לא רוצה להרחיב על זה. בכל אופן, אני מעריך שזה לא חומה בצורה בין הדרג הפוליטי לדרג המקצועי. קבל את ההערה שלך, אבל אני מציע להתחיל במשרדי הממשלה את ההערה הזאת. לפחות לגבי חלק מהאירועים, לא תמיד החיובים, אנחנו רואים את המעורבות. אני רוצה אבל להגיד שההערה שהערתי, קודם כל זה לא תקין שמשרדי הממשלה יושבים מאחורה. חלק יכלו כבר לשבת מצד שני של הקיר. זה איזושהי חוצפה שקיימת בישיבות שצריך לחפש אותם. פעם אמרו שהם לא יושבים קדימה כדי לא לקחת אחריות. אני רוצה לומר שהשאלה הזאת, מה הייעוד של כספי קק"ל, היא על סדר היום עכשיו. למדינה נוח המצב הזה. תראו, לא עשו מרחבי חיץ כלקח, אני לא רואה את המבקר, לא עשו מרחבי חיץ כלקח משריפת הכרמל במשך שנים בגלל ויכוח על 200 מיליון שקל שהקק"ל נתנה, וחלק מהשריפה האחרונה הייתה יכולה, הנזקים יכלו להימנע אם היו עושים מרחבי חיץ, כי היה כסף והיה הגדרה של אחריות, לא בטוח שהכל היה נמנע, אבל עצם הוויכוח על שימוש בכספים, זה מראה שאין הבנה לממשלה. היא הפכה את הקק"ל לקופה של האוצר. הכסף מהקק"ל הוא מגיע מהאדמה. הוא מגיע ממקומות שיצרו אותו בעשר אצבעות במשך שנים. הוא לא כסף שנוצר מהשקעות של הממשלה. הוא קודם כל צריך לחזור למקום ממנו הוא בא. מהמקור הזה של האדמה, החקלאות, ההתיישבות, הפיתוח. למשל, היה הסכם בממשלת נתניהו ברק על השקעות של מיליארד שקל בחידוש תשתיות בהתיישבות. הוא בוצע רק בשנתיים. השר הקודם, שר האוצר הקודם יאיר לפיד, מחק את זה בצורה גסה מהתקציב, ואנחנו מאז מבקשים להחזיר את זה, כולל מכספי הקק"ל. הרי מה יותר טבעי, סגן שר האוצר הקודם, תשמע, מה יותר טבעי מה שלקחת מכספי קק"ל ולבצע את החלטת הממשלה שהוחלטה עם ראש הממשלה הזה בתקופות קודמות, ולעסוק בשיקום תשתיות בהתיישבות שמשם בא הכסף. הרי אדמות הקק"ל הן רק חלק ומנוהלות על ידי אדמות מנוהלות על ידי רשות מקרקעי ישראל. לכן אני רוצה לומר שהקק"ל צריכה להיות תחת ביקורת, וכמו שאנחנו יודעים, יש גם בביקורת מקום לדברים שלא תמיד יכולים להיות גלויים, ולכן אני לא חושב שצריכה להיות בעיה. אני מברך את היושב ראש דני על תהליכים שהוא עשה מאז שהוא הגיע. אפשר לומר שהוא ראה את הנולד. עוד בטרם פורסם הדוח הוא כבר נתן תשובה בפועל
על חלק גדול מהערות, וכדאי לומר את זה. ומצד שני, אני רוצה להגיד לסיגום דבריי, אדוני המבקר, דיברנו על זה. תראו, משהו גדול פה השתבש במדינה. התוצאה היא החלשות של, בעיניי, תפיסות עולם, של ערכים, למשל מחירי המים. לא ניתן לתאר את יצירת המקור הזה שנקרא מים מושבים, מחזור מים בלי הקקל. אין סוף מאגרים נבנו בארץ בדיוק למטרה הזאת, לאסוף מי שיטפונות או לאסוף את המים שהפכו להיות המרכיב העיקרי בחקלאות, מה שאנחנו קוראים מים מושבים. חייבים לאזן את הממשלה שאיבדה במידה רבה את דרכה בנושאים שאנחנו מדברים. לכן אני חושב שהקק"ל היא חשובה. לכן חשוב שיתנו במסלול שהוא מחובר בין המקורות לשימושים, בין האדמה וההתיישבות והאנשים שיושבים עליה. וכשאנחנו מסתכלים במשרד החקלאות, אדוני המבקר, תבקש שיראו לך את תקציב משרד החקלאות 17-18. אין שם שקל אחד שפנו להשקעות. המחקר בקושי מתקיים. ביום שלישי יהיה פה דיון על מכירת חברת הזרע, זירי גדרה, 130 עובדים, הוצאת כל הידע מישראל. אין מופים בישראל בלי הקק"ל. כלומר, הממשלה הפכה אותה לאיזשהו זרוע מרכזית, ועכשיו היא גם רוצה את הכספים שהצטברו שם לקחת לשימושים השוטפים של הממשלה. אז חלק, 400 מיליון, הלך לגליל, גם לא תמיד בטוח שזה בדיוק לדברים שאנחנו היינו רוצים. לכן הביקורת נועדה פה לחזק את הקק"ל, לחזק את מקומה ולהשפיע על יהודה בעין, ולומר גם תודה לצוותים שעשו את העבודה א' בבניין הארץ, ב' בתיקון הליקויים. תודה רבה. מר דני עטר, בבקשה. גברתי היושבת ראש, אדוני המבקר והצוות שלו, חברי הכנסת, ברור לגמרי שאם הביקורת הייתה על קק"ל, על כל קק"ל, לא רק על מפק, הייתה מתחילה לפני 10 שנים, אולי היינו עוסקים עכשיו בעשייה המרובה והתרומה הבלתי רגילה של קק"ל לבניין הארץ הזו. אבל בגלל שזה לא קרה, אז אנחנו עכשיו כל כולנו עסוקים בדוח הביקורת, ואני חייב לציין, אנחנו אימצנו אותו באופן מלא. אני חושב שמשרד מבקר המדינה עם כל הצוות של אלינגר עשו עבודה מצוינת בפרק זמן קצר באופן יחסי, וזה לא סתם שאנחנו אימצנו את הכל, לא מצאנו שם הערות שלא תואמות את המציאות. אבל אני רוצה לומר, כדי שיהיה ברור כאן, כיוון שאנחנו מקיימים כאן דיון אחרי מספר ימים שאנחנו בסוג של סערה ציבורית, אני מתייצב כאן מולכם ואומר לכם שחלק גדול מאוד מהדברים שמופיעים בדוח, בין הזמן שקיבלנו את טיוטת הדוח לבין פרסום הדוח לציבור הרחב, וכמובן כאן בפני הוועדה, אנחנו מטפלים בכל הליקויים, בחלקם אנחנו כבר נמצאים בשלבים ממש סופיים. אני רוצה לומר לכם שאנחנו גם קבענו לעצמנו יעד, אני הצהרתי עליו בישיבה הקודמת, אני חושב שלזכותך היושבת ראש יאמר שכבר זו הישיבה החמישית שאנחנו מקיימים בנושא הזה, וזה מגביר אצלנו את תחושת האחריות על החובות הציבוריות שלנו כלפי הציבור בישראל והעם היהודי בכלל. אנחנו מייצגים את כל העם היהודי, לא רק את הציבור בישראל. ואני לא אכנס לפירוט מלא של הדברים, אני רק אומר שבנושאים המרכזיים שצוינו כאן, אנחנו כבר בשלבים מאוד מאוד מתקדמים, גם בהבחנה הברורה ובבניית התפר שבין דרג מקבלי ההחלטות וקובעי המדיניות לבין דרג הביצוע, בחלק של לחזק את מעמדם בצורה מאוד משמעותית של שומרי הסף של קק"ל, אם זה כניסת מבקר פנים ממש בימים אלה, שהיה בכיר מאוד במשרד מבקר המדינה ומכיר את עבודת הביקורת באופן מאוד טוב, ואין לי ספק שהוא ייקח אותנו קדימה. מה? הוא עוד לא אושר על ידי ועדת הביקורת החיצונית, אז אני לא רוצה לגרום לו לנזקים אולי. אני לא בטוח שמחמאות בציבור משרתות את האדם. אני חושב שאנחנו לקחנו ברצינות רבה
את הביקורת, ובהקשר הזה של הפרדת או הבחנה ברורה בין דרג מקבלי ההחלטות וחיזוק הדרג המקצועי והמעמד שלו והיכולת שלו לתפקד ולתת לנו את הכלים המקצועיים לקבל את ההחלטות שקשורות למדיניות, זה תהליך עמוק מאוד שקורה. ובמונחים של שקיפות, אני לא בטוח שיש הרבה מוסדות ציבוריים היום, ואנחנו יושבים כאן ועוד נעצים את זה, שיכולים להתהדר בפעולות של שקיפות כמעט מוחלטת. אני יכול לומר לכם ש33 ישיבות הנהלה, הפרוטוקולים מפורסמים באתר האינטרנט, 4 ישיבות אספה כללית מפורסמות, כולם, כל ישיבות הדירקטוריון, 12 ישיבות דירקטוריון של שנת 2016 מפורסמות באתר האינטרנט. יותר מכך, הוועדות הדירקטוריוניות, כל הדיונים שלהם מתועדים ומפורסמים באתר האינטרנט של קק"ל. התקציב שלנו, תוך אימוץ הביקורת במבנה של התקציב, ההבחנה הברורה בין התקציב הפעולות, הפרויקטים לבין התקציב השוטף, מפורסם באופן מפורט מאוד, ואני מניח שב-2018 יהיה עוד יותר, עוד יותר מפורט. נושא של נהלים, אנחנו כבר עומדים בתהליך של אישור מעל ל-200 נהלים חדשים, ואני מניח, לפי הערכות שאנחנו נגיע בסופו של התהליך, בעוד כחודשיים, שלושה, ל-400 נהלים שיקבעו ויסדירו את כל צורות הפעילות של קק"ל בכל תחומי האחריות שלה ובכל הדרגים. ומעבר לכל זה, אנחנו גם מייצרים תהליך של שינוי ארגוני כדי לחדד את אותם דברים שהצביעו עליהם בדוח. ואני חושב ב-29 בדצמבר קיימנו את ישיבת ועדת הפרויקטים העליונה האחרונה לשנת 2016, והגדרנו את שנת 2016 כשנת היערכות ותיקון כל מה שהונח לפתחנו כחוסר פעילות. אפרופו ועדת הפרויקטים העליונה, תראה, אני תכף אשאל את נציגי משרד ראש הממשלה מה קורה עם האחריות שלהם לגבי ביצוע ויישום האמנה. עכשיו, זה נכון, אני לגמרי לא מפחיתה בכישלונה של ממשלת ישראל, דרך אגב, לדורותיה. בסדר? אני רוצה רק ברשותך, יש לי עוד שתי נקודות שאני רוצה להשלים. בשאלה הזאת, מר עטר, אני אשמח אם תוכל להתייחס לאיך אתם מעדכנים את הממשלה, איך אתם מביאים את הממשלה להיות מעורבת, אתה יודע, אולי צריך לעזור לה לעשות את עבודתה בעניין האמנה. אני רוצה ברשותך רק להשלים את מה שהתחלתי, אני חושב שזה דבר חשוב מאוד. אנחנו גם קבענו מדיניות לאחר סדרה של דיונים על השימוש בכסף וברזרבות שנוצרו. אנחנו לא חושבים שאנחנו צריכים לשמור לעצמנו רזרבות ולנהל אותם בחשבונות בנק, אלא בדיוק ההפך, להחזיר אותם לציבור בפעילות. ונקבעה מדיניות מאוד ברורה שהיא מדיניות מנחה לדרג המקצועי לביצוע של הדברים האלה. אנחנו גם התחלנו בפרסום קולות קוראים לקולות קוראים. כלומר, זה תהליך של, כיוון שהוא חדש לנו, והוא חדש גם לאזרחי מדינת ישראל, ואנחנו מאוד מאוד משמעותיים, בעיקר בפריפריה, אנחנו כבר מזה 3 שבועות, וכל העיתונים הארציים מפרסמים את הקולות הקוראים, ואני רוצה לומר לכם, קיבלנו תגובות יוצאות מן הכלל מכל פינה בארץ, וממש בימים אלה, בשבוע הבא, כבר יתחילו, בחמישי לחודש, יתחילו לפרסם, שזה היום האחרון לאיסוף הנתונים מכל הגורמים במדינת ישראל שמעוניינים להיות שותפים לתהליך הזה אצלנו. יפורסם הקול קורא הראשון לפרויקטים, וזה יהיה כבר ב-12 לחודש. הדבר האחרון שאני רוצה לומר, אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו ולהצטרף לקריאתו של המבקר ושלך, גברתי היושבת ראש, לראש הממשלה. אני לא רוצה להגדיר הגדרות לגבי מה המטרה של הקמת ועדות או למה התרגלנו, אבל אני חושב שצריך פשוט לשמוע את קולנו הצלול והברור והחד, שאומר, הביקורת הצילה אותנו, הביקורת עוזרת לנו לתפקד יותר טוב ויותר נכון. הביקורת היא סוג של שפה
שאנחנו מנסים להכיל אותה על כל עובד בארגון, שהיא שפה נכונה במציאות שבה אנחנו חיים, נכון יותר לפעול תחת הביקורת, כי זה כלי עבודה יוצא מן הכלל. אנחנו מרגישים את זה. אני רוצה לומר לכם, עצם היישום של רוב המסקנות ותחילת ההטמעה שלהם בארגון יוצרים מוטיבציה אצל העובדים, לא ההפך, שאף אחד לא יצייר תמונה אחרת. הביקורת יוצרת מוטיבציה אצל העובדים שהם מרגישים שמישהו מתייחס בכלל למה שהם עושים ומכוון אותם ועוזר להם לבצע את המשימות שלהם בצורה נכונה. אנחנו לא רק שאנחנו לא פוחדים מביקורת, אנחנו קוראים לביקורת, אנחנו רוצים אותה, אנחנו רוצים לתפקד בצורה הכי נכונה. אין לנו מה להסתיר מאף אזרח ומאף מקבל החלטות, בדיוק ההפך. אנחנו רוצים להיות עם קירות זכוכית שכל פינה בארגון תהיה שקופה וברורה ותכוון אותנו ותניע אותנו ותאפשר לנו לבצע את המטרות ולהשיג את היעדים שלנו, שהם יעדים חשובים מאוד לחיזוקה ולביסוסה של המדינה הזו. והקריאה הזו היא לראש הממשלה לאפשר לביקורת להיות על כל הארגון. והערה האחרונה אולי שהיא קשורה לדבר הזה, את כל ההערות שצוות של המבקר העירו לנו כשהם ביצעו את הביקורת על מפק, הכלנו באופן רוחבי על כל הארגון. זאת אומרת, לא לקחנו ותיקנו רק למפק, אלא לכל הארגון, על כל רוחבו ואורכו ועומקו וכן הלאה וכן הלאה. ושוב, תודה רבה לכם על העבודה. תודה. זה עוזר לנו מאוד. תודה. אני אשמח רק להתייחסות לגבי הבאת הממשלה לתוך העשייה. אני עוד לא שם. עוד לא הגעתי לזה, אני אומר את האמת. אני מניח שבסופו של דבר אנחנו נתייחס לאמנה, כיוון שמזה מספר חודשים אנחנו מנהלים סוג של מסע ומתן ושיח עם המדינה על האמנה, התאמתה, שינויה, כמו שהובל חי הוא אמר קודם בדבריו. אני מניח שבסופו של התהליך הזה, בחודשים הקרובים, יהיה ברור מה מונח לפתחנו, ואנחנו כמו כל דבר אחר, גם בהקשר הזה נפעל באופן מלא ליישום שלה. תודה. חבר הכנסת דוב חנין, אבל לפני, גברתי, מה תפקידך במשרד ראש הממשלה? רפרנטית באגף הביקורת. אני רוצה לשאול, את בוודאי יודעת, מי השר הממונה על ענייני קק"ל בממשלה? לא, אני באמת לא יודעת. מי יודע? כנראה שצריכים לפנות למזכירות הממשלה או ללשכת מנכ"ל. אז זהו, אני אספר לך, את בטח יודעת, שפנינו, אבל זה פשוט דיון שלא עניין אותם הבוקר. היו להם דברים אחרים להתעסק בהם. אולי אתם יכולים לעשות טלפון למישהו? אני אשמח לעשות טלפון. במזכירות ולשאול אותו אם הוא יוכל בכל זאת להיות מנומס ולענות להזמנתנו ולהגיע. תודה. חבר הכנסת דוב חנין, בבקשה. תודה, גברתי יושבת הראש. אני מברך על קיום הדיון הזה, ואני מברך, אדוני המבקר, אותך וצוותך על הדוח החשוב שהבאתם בפנינו. גברתי יושבת הראש, נדמה לי שאין נושא שהוועדה הזו עוסקת בו כל כך הרבה כמו נושא הביקורת על קק"ל. וזו ועדה שעוסקת בהרבה נושאים הרבה. יש בעיה בנושא הזה, מכיוון שמישהו מתעקש, וזה לא קק"ל, זה הדבר המדהים. מישהו מתעקש למנוע ביקורת על מערכת שהיא מערכת מאוד מאוד גדולה, עם היקפים מאוד מאוד גדולים של פעילות. וכאן בחדר הזה ובחדרים אחרים שבהם אנחנו עוסקים בביקורת על קק"ל, אנחנו פעם אחר פעם שומעים נימוקים, איך לקרוא להם, לאומיים, פטריוטים, מאוד מאוד גבוהים ומאוד נרגשים, ללמה אסור לאפשר ביקורת רצינית על קק"ל. ואני רוצה להזכיר לכולכם את מה שנאמר, וזה נכון גם במקרה הזה, הפטריוטיזם הוא מפלטו האחרון של הנבל. ואם היה צורך בהוכחה בטענה הזו, אז אנחנו יכולים לקרוא את הדוח הזה כדי להבין על מה אנחנו מדברים. תראו, אני חייב לומר שכשקראתי את עיקרי הממצאים של הדוח, אני שאלתי את עצמי, האם בכלל אפשר להאמין לכזה צבר של התנהלויות בעייתיות? ואחר כך עניתי לעצמי שבעצם לא רק שאפשר להאמין, אלא שזו בעצם התוצאה הטבעית. זו התוצאה הטבעית של גוף שמתנהל עם המון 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 כסף, עם שליטה בהמון משאבים, אדמות, קודם כל שזה משאב יקר ערך במדינת ישראל, והייתי אומר, עם מעט ביקורת על גבול האפס ביקורת. כשיש כל כך מעט ביקורת על גוף שהוא כל כך עשיר והוא מנהל כל כך הרבה משאבים, אז בלי קשר לשאלה אם האנשים שנמצאים שם הם אנשים טובים או אנשים פחות טובים,
המערכת הזאת תלך ותרכיב באופן מבני, באופן מבני, בלי קשר לשאלות הפרסונליות. אני רוצה להדגיש את הנקודה הזו, כי הביקורת מבחינתי איננה על האנשים. איננה על האנשים. יש פה איזשהו משהו שהוא הרבה הרבה מעבר לאנשים, זו איזושהי התנהלות שלמה. השופט ברנדס כתב בתחילת המאה את הספר הקלאסי שלו על Others People's Money, ואיך מישהו מתעשר מהניהול של כספים של אנשים אחרים. אבל פה זה באמת גוף שמתעסק בניהול בהיקף מאוד גדול של כספים של אנשים אחרים, והוא עושה את זה בלי בקרה ובלי ביקורת, והתוצאה היא משטר מוזר ביותר של חלוקת כספים. הייתי אומר שזה אולי מזכיר את הטענות האנטישמיות על איך התנהלו דברים בעיירה היהודית. זה בוודאי לא צורת התנהלות של גוף מודרני שמנהל משאבים ציבוריים בהיקף כזה גדול. עכשיו, יש בדוח כל מיני שאלות שאני לא רוצה להיכנס אליהן. יש לפי דעתי גם כמה שאלות פליליות, אבל אני מציע שאנחנו לא נעסוק בהם כאן, כי הם באמת שאלות שצריכות אולי להתברר במישור אחר. ויש המון רשומונים, שזה גם דבר מאוד מוזר, שיש התנהלות מסוימת שלא ברור מה קרה שם. זה טוען ככה וזה טוען ככה, ואני מניח שלמבקר גם אין את היכולת לברר עד הסוף מי אומר את האמת שם. כל אחד מספר סיפור אחר, משונה ביותר. יש תחושה מאוד מאוד קשה שאנשים שמילאו תפקידים מרכזיים באו מתוך גישה שאומרת כל אחד דואג לנחלתו. אם אני הגעתי ממקום X, התפקיד שלי למשוך מהקופה הציבורית הזאת למקום שלי, לדברים שקרובים לליבי, בלי שום עמות מידה, בלי שום קריטריונים, באמת דברים איומים, איומים לחלוטין. כמובן אנחנו כולנו מצטרפים לדבריו של דברייך היושבת ראש, דברי המבקר, דברי יושב ראש קק"ל, בדרישה לממשלה לאפשר את מהלך ההרחבה של הביקורת. אני חייב לומר שעמדתו של ראש הממשלה פה נראית לי מאוד מאוד בעייתית. ראש הממשלה לא יכול לשים את עצמו במצב של מין חומת מגן על התנהלות לקויה, בעייתית ופסולה. התפקיד של ראש הממשלה זה להיות בדיוק במקום האחר, להיות מי שמקדם ביקורת ומאפשר אותה במערכות, בוודאי במצב שבו המערכת עצמה מבקשת את ההתנהלות הזאת. ונקודה אחרונה, כשאנחנו מדברים על הרחבת הביקורת על קק"ל, יש עוד היבט אחד שצריך להרחיב בו את הביקורת, והוא ניגוד העניינים, ואני מתכוון לניגוד העניינים לא במישור הפרסונלי, שיש הרבה ניגודי עניינים פרסונליים בקק"ל, כך מסתבר, אלא ניגוד העניינים המבני. מצד אחד זה גוף ששם לעצמו כמטרה, ואומר גם שהוא גוף מפתח, והוא רוצה לסייע בפתרון בעיות הדיור וכדומה. מצד שני זה גם גוף ירוק, ובין שני הדברים האלה יש ניגוד עניינים מבני. אני שומע למשל את הביקורת שיש עכשיו של החברה להגנת הטבע וגופי טבע אחרים על מהלכי שיקום היער שהקק"ל מתחילה לקדם. מהלכי שיקום הם כמובן מבורכים וכולנו באדם, אבל הם צריכים מאוד להתחשב בתהליכים טבעיים, בשאלות כמו סחף קרקע, נזקים לשכבת הקרקע העליונה, הפגיעה בהתחדשות הצומח. אני מסיים בזה. אני אומר את מעלה את הנקודה הזו רק כדי לומר שכשאנחנו מדברים על הרחבת המרחב של הביקורת, צריך להרחיב את הביקורת גם לעניין לסוגיות האלה. בסופו של דבר אור השמש הוא המחטא היחיד. תודה רבה. צל של ספק, תודה. בעיקרון הגיע תורו של חבר הכנסת ילין, אבל מיקי לוי ביקש 3 דקות, הוא צריך ללכת לוועדת כספים. כן, בבקשה. מי יש לי שיפריע למיקי לוי? תודה רבה, גברתי יושבת ראש, אדוני המבקר, הצוות, אדוני יושב ראש קרן קיימת, חבר הכנסת לשעבר ידידי דני עטר. אני צובט את עצמי, אני לא מאמין, אני שתקפתי לאורך כל הדרך את כל נושא הביקורת או חוסר הביקורת על קרן הקיימת, יושב כאן האדון הנכבד הזה ואומר הביקורת הצילה אותנו, אני רוצה ביקורת. וראה איזה פלא, באה הממשלה ואומרת לא לביקורת. אני קודם כל מברך אותך על הדרך, על הרצון, על הרצון לשקיפות. ואמרתי כבר, אם יש דברים שאותם שרים מכובדים אינם רוצים שכל העולם רחמנא ליצלן ידע, יתכבד המבקר ויגיד את הדברים האלה אני שומר לעצמי, הם לא לידיעת הציבור וזה בסדר. אומר חבר הכנסת לשעבר דני עטר, אני רוצה
אני מבקש, תבקרו אותי. אני מברך אותך על הדרך הזאת. בעניין הזה תזכה באמת לתמיכתי לאורך כל הדרך. אני יכול להבטיח לך נאמנה שבנאום שאני אנאם ביום רביעי, אותך אני לא אתקוף. אז אני מאחל לך הצלחה מכל הלב, ואצלי זה תרתי משמע, בדרכך החדשה, ולכם תודה רבה על הביקורת. מעתה ואילך תקבל סיוע ככל שאני אדרש לפחות. תודה. חבר הכנסת ילין, בבקשה. עוד כבוד המבקר, אני מאוד שמח שנתתי למיקי את השלוש דקות האלה. כי כל דבר שהיה ביקורת על קק"ל, זה היה נגד קק"ל. כאילו שאותה עשייה שמיקי מייצג, גם את וגם אני, נגד קק"ל. עכשיו תראו, אני מכיתה A לא שם מטבעות, מכיתה A מסתובב עם הקופסה הזאת. מכיתה A אני מסתובב עם הקופסה הזאת בדרום אמריקה, בארגנטינה, בכל בית ספר ובכל מקום שהייתי בשביל לנסות להביא תרומות לקק"ל. ככה גדלתי. וכשמביאים לי את הדוח הזה, בעצם אומרים לי, תשמע, ידידי, כל הילדות שלך, כל ההתארגנות שלך, כל מה שאתה עשית, תראה לאן זה הגיע. אבל זה, אני מאמין שקק"ל הייתה אחרת לגמרי. זאת אומרת, משהו השתבש ב-DNA, כגודל המשאבים שקיבלו כנראה, גם גודל הפרויקטים והחוסר ביקורת והחוסר שקיפות שהיה. וכמו שהחטיבה להתיישבות, אני אומר גם לכל המשרדים הממשלתיים, מחוברת למשרד החקלאות במנדט שניתן. אין שום סיבה שקק"ל, שהוא גוף הרבה יותר גדול, שמחזיק בנגב לפחות בין 80-90% מהקרקעות. אני לא יכולתי לזוז כראש מועצה לשעבר, לא יכולתי לזוז בלי קק"ל. אני מודה. אבל חייב שבסופו של דבר יש שר שאמון על קק"ל, ויחולו עליו בדיוק כל מה שחל כמעט על כל משרד ממשלתי. עכשיו בא דני עטר ואומר את הדברים. אני רוצה, כבוד המבקר, אני לא מכיר הרבה אנשים בממשלת ישראל ובמדינת ישראל שמתנדבים לביקורת. ואין להם חום כשאתה מגיע אליהם. אני לא מכיר הרבה. כבר בא בן אדם ואומר אני רוצה, כי הוא היה גם ראש מועצה. ומי שהיה בשלטון המקומי מבין שהביקורת הוא כלי ניהולי מספר אחד. בלי ביקורת אנחנו, תדעו לכם, אנחנו לא יודעים הכל. בלי ביקורת אנחנו לא יודעים מה נסתר מאחורי הדברים. מה קורה עד אחרון העובדים. הוא כלי בלתי רגיל. ולכן אני מברך גם על הדוח, מברך על השקיפות. אבל אני אומר לכם, אני מאוד מחובר לקק"ל. יש לי רגש עמוק. לקק"ל. זה מאוד, זה כואב לי ברמות שאתם לא מבינים. לא היו קמים שלושה יישובים במועצה אזורית אשכול, לא נווה, לא בני נצרים ולא שלומית. לא היו דרכים ביטחוניות, ולא היו ייעור ביטחוני. לא היו הסינגלים שאין בן אדם במדינת ישראל שלא מכיר אותם. לא היו שינטוע של יערות. לא היו מאגרי מים. אבל אני מבקש שיהיה קק"ל אחד. קק"ל אחד שיהיה. לא קק"ל אוסטרליה, לא קק"ל אנגליה, לא קק"ל ישראל, לא קק"ל בינלאומי, כל קק"ל הפך להיות אימפריה. צריך מנהיגות בשביל לאחד את הדברים האלה. גם אם יש מיסוי מיוחד על התרומות שלהם באותן מדינות. אנחנו חייבים לבוא ולהגיד את זה בקול רם. אתם לא בדקתם את זה, אבל אני אומר לכם, שהבעיות הפוליטיות שהיו בקק"ל, אם הם ייפתרו, ואם יהיה קק"ל עולמי אחד, גוף אחד, הכל יראה אחרת לגמרי. זה הקק"ל שאני רוצה לראות. אני רוצה לראות קק"ל שממשיך בתנופה, ממשיך בדברים, יחד עם השקיפות, יחד עם הניהול של דני והצוות, ויש שם כוח אדם צעיר. תודה. עם הנהלה בלתי רגילה ודירקטורים שהוא באמת יכול להיות גאה, והם יעזרו לו ויעזרו למדינת ישראל להביא את קק"ל למקום שאני זוכר אותו כילד, במקום הרגשי הזה שכולנו מחוברים אליו. תודה רבה. חבר הכנסת בן ראובן, ואחר כך נמצא כאן נציג משרד החקלאות. בוא תתקרב אלינו לשולחן. מה אתם מתחבאים מאחורה כל הזמן? אני לא נושכת. כן. ממש. נציגי המשרדים. יעל כהן פארן. על העבודה הכל כך חשובה שעשיתם בנושא הזה. בהזדמנות גם שאתם עושים בנושאים אחרים.
אני חושב שבדיון הזה היום, אני לפחות מרגיש שיש כאן היום בשורה. עולה כאן בשורה בדיון הזה. ואני רוצה להודות לך, יושב ראש הקק"ל, על הדברים שאמרת, בעיקר על הדברים שאמרת בסוף. בסוף דבריך, על כך שאתה בעצם מברך על ביקורת. אני חושב שראוי שישמעו את הדברים האלה ראשי ארגונים רבים שצריכים את הביקורת, כי בעצם ביקורת היא כלי עבודה לתיקון. מי שלא מבין את זה, כנראה לא מבין, ואת התוצאה כאשר לא מבינים את זה, אנחנו רואים אחר כך בשטח, זה הרי ברור. ואני חושב שיש פה היום בשורה, כי יש פה גם הזדמנות. אני חושב שיש פה היום יושב ראש חדש, יחסית לא כך חדש, אבל שמוליך היום תהליך שמצד אחד הוא מאוד מאוד מבורך, מצד שני הוא צריך כתפיים מאוד רחבות כמו שיש לך, כי הרי אתה יודע שמחרתיים כל הערה שתהיה בכל צורה כזאת או אחרת, אנשים יזכרו ויגידו אמרת. אבל אני כמובן חושב שזה מבורך, אין שום צורך לחשוש מדבר כזה, כי אני יכול לומר לך שאנחנו כמערכת מכאן בוודאי נתמוך אותך בעניין הזה. אני רוצה לומר מילה לגבי שקיפות. תראו, לארגונים בריאים אין מה לפחד משקיפות. כשאתה עושה דברים טובים, אז מה החשש מלספר אותם? להפך, הרבה מאוד פעמים. ולכן אני חושב שיש פה הזדמנות. אני מודה שאני מוטרד מסוגיית הממשלה, כמו שעולה פה מכולם. אני קורא לממשלה להתלבש על ההזדמנות הזו. לא לברוח ממנה, להתלבש על ההזדמנות הזו, שיש יושב ראש ארגון שאומר וקורא לכם, בואו איתי, ואנחנו מוכנים להיות מבוקרים ביחד. ואז גם האמנה או כל דרך שתיקבע, נתמודד איתה ביחד. זה ארגון... קרן קיימת זה ארגון שזקוק לממשלה, זה ארגון שזקוק לעבודה משותפת. ולסיום דבריי, אני אומר עוד פעם, אני מציע, מפה, אני קורא לראש הממשלה במקרה הזה, להאזין למה שאמר פה יושב ראש הארגון בתחום הביקורת, ולדעת לקבל ביקורת, ואני אומר את זה גם לגבי דיונים מאוד חשובים שאנחנו הולכים לנהל מחר ועוד כמה ימים לפנינו. זאת הדרך הנכונה, וברכות יושב ראש הארגון. תודה, תודה רבה. משרד החקלאות, אני אחזור לחברי הכנסת, אבל אני רוצה לפני לשאול, מהדוח עולה שעד למועד הביקורת, משרדים לא היו מודעים לעובדה שהאמנה מקנה להם זכויות וסמכויות לניצול מול קק"ל, למשל משרד החקלאות, לא ידע שבסמכותו מול מפ"ק לתת ביטוי לצרכי המדינה גם בנושאים של פיתוח קרקעות והכשרתן. אתם באמת לא הכרתם את הדבר הזה, ומה קורה עכשיו? שם ותפקיד בבקשה. שמי רן אטינגר, אני סמנכ"ל במשרד החקלאות, משאבי סביבה. אנחנו הגבנו לטיוטת הדוח, אנחנו חושבים שהדוח הזה הוא דוח חשוב ואנחנו מברכים עליו. ואני אציין שמסגרת תפקידים כאלה ואחרים שלי במשרד החקלאות, אנחנו ניסינו לא פעם מול קק"ל, מול ההנהלה הקודמת של קק"ל, לקדם מהלכים של שקיפות ושל מעורבות ממשלתית. אני מודה שהמהלכים האלה לא הצליחו, ואני שמח לשמוע שהגישה הנוכחית של הנהלת קק"ל היא שונה, ואני בטוח שיש הרבה מה לעשות. יש היום מהלך ממשלתי לבחינה של מנגנוני המעורבות של הממשלה. ועד שהוועדה הזאת תחליט, מה קורה בינתיים? האמנה היא בת למעלה מ-50 שנה, ולא בטוח שהמנגנונים שנקבעו בה מתאימים להיום. זה בדיוק, אני מבין, תפקידו של הצוות. זה מהלך שמובל על ידי משרד השנה ומשרד האוצר. למשרד החקלאות יש נגזרות לא מועטות מול קק"ל, ואנחנו שותפים ונהיה שותפים למהלכים האלה. אני חושב שצריך לקבוע הסדר עדכני, וזה גם מה שהגבנו לטיוטות הדוח, הסדר מודרני ועדכני שמגבש את מעורבות הממשלה בקביעת מדיניות כזאת ואחרת לגבי כספי הציבור הרבים שקק"ל אחראית עליהם, ושיש לה הרבה מאוד ממשקים יחד עם הממשלה. אני חייבת לומר בעניין הזה, אתם בעצם, אם אני מבינה נכון מדבריך, אתם ממתינים, ובינתיים הכל כפי שהתקיים בעבר. אני לא חושב שאנחנו ממתינים, יש מהלך ממשלתי. אז מה קורה כרגע? מתחת משרד החקלאות. המהלך הממשלתי הכולל, שמענו עליו, אנחנו מצרים על העובדה
שצריך להקים ועדות וכולי, אבל בסדר, נניח, פשוט לא יאומן שהסכם בין למעלה מ-50 שנה, עכשיו דנים באיך ליישם אותו. אבל הבנתם את הבעיה, אתם מבינים שכספי קק"ל יכולים להגיע גם לצרכי המשרד שלכם. ואני שואלת, מה בינתיים? תראו, לקק"ל יש ממשקים עם מגוון של משרדי ממשלה. אני יודעת, אני אעבור אחד-אחד, האמן לי. אנחנו בנגזרת שלנו, למשל בכל הנושא של פקיד היערות, כן, יש במשרד החקלאות אגף ליער ואילנות, האגף הזה בין השאר מבצע פיקוח על תוכניות העבודה של קק"ל, זה עניין שכבר גובש לפני כמה שנים, במסגרת ההבנה שלא נכון שגוף ביצועי כמו קק"ל יתנהל לבד, יש גובש ממשק עם קק"ל, כך שלאורך השנים נעשו פעולות כאלה ואחרות להגברת המעורבות הממשלתית בחלק מהנגזרות של קק"ל, אנחנו חושבים שיש עדיין הרבה מאוד מה לעשות, ומצפים להיות שותפים למהלך הממשלתי הזה. תודה. על הכסף של המו"פים? שבלי הכסף של קק"ל, אין למשרד החקלאות מו"פים בכלל? אנחנו מודעים ומודים לקק"ל על התרומה העקבית שלה לאורך השנים, גם בתחומי המו"פ החקלאי. לא, אבל זה לא צריך להיות, אני מנסה בלי המו"פים אין חקלאות במדינת ישראל, אתה יודע את זה מצוין. זה לא צריך להיות תרומה, זה צריך להיות משהו שמוגן, משהו שמסודר, משהו שאתה יודע שיש שם מאצ'ינג, משהו שהוא יודע שלאורך שנים, לא בגלל שלקחו להם את כל הכסף, עכשיו אין להם, המו"פים קורסים. זה מה שצריך. משרד התיירות, מי הנציג? טוב, כספי קק"ל, כספי המדינה לעניין התיירות פחות מעניינים. משרד הבינוי והשיכון, בבקשה אדוני, בוא תשב איתנו. יש שם מקום פנוי ליד חבר הכנסת סעדי. גברתי משרד ראש הממשלה, יש תשובות בינתיים? ממתינה. אוקיי, גם אנחנו. אדוני, שם ותפקיד והתייחסותכם. ישראל לקווה, מבקר הפנים של המשרד. מבקר הפנים נשלח לוועדת ביקורת כדי לתת תשובותיו? זה נראה לי במחילה, ובאמת אני רוחש לך כבוד גדול, אבל אני חושבת שזה פחות ראוי. אדוני לא מסכים איתי? אני מסכים, אבל אין לי כרגע את התשובות, אני אחזור למשרד ואני אשלים. אין לך כרגע תשובות. בשביל זה שלחו אותו. להגיד שאין לו תשובות. תראו, זה פשוט חוזר על עצמו כל דיון. עזות המצח של משרדי הממשלה. להתנהל כאילו ועדות הכנסת הן בגדר המלצה בלבד. זה מתחיל ממשרד ראש הממשלה, וזה יורד דרומה. אבל תראי, 2 מיליארד שקל ככה יכולים להוציא את זה בלי אפילו להתקרב לפה, וכשאנחנו שואלים את השאלות, הם מי שיענה. משרד הביטחון, בבקשה אדוני, בוא תשב איתנו. בוא כאן לידי. מזמן לא ישבת לידי. אמת. גם בלעדיו לא זזית. שם ותפקיד אדוני. שמי איתן פישמן, אני ראש חטיבה לפרויקטים ביחידה להתיישבות של משרד הביטחון. טוב. מה התייחסותך לאמירה בדוח? ההתייחסות שלי, קודם כל, אני מכיר את קק"ל מאז 92, מאז שנכנסתי ליחידה להתיישבות, וקק"ל הייתה שותפה איתנו, משרד הביטחון, עם משרדים נוספים, בפרויקטים רבים, כבישי הצפון, דרכים חקלאיות ביטחוניות, הרחבות יישובים, יישובים חדשים. אנחנו התנהלנו מול קק"ל בפרויקטים, כשהגענו איתם להסכמות לכל פרויקט בפרויקט, באחוזי השתתפות שלהם ובביצוע שלהם. מתוך לדוגמה, הבנה וידיעה שקק"ל מחויבת לעניין? לא. לא. נכון. את טובה. הנושא הזה לא ידענו. ידענו שאנחנו מתנהלים מול גוף, שאנחנו יכולים לבקש ממנו עזרה במימון ובביצוע, תוך כדי שהפרויקט מבחינת משרד הביטחון ירד בכסף. מדהים. טוב. ומישהו במשרד חשב פעם לפתוח את מקור הסמכות, את האמנה נניח?
סתם איזה מסמך כזה שנכתב ב-61? לא ידוע לי. לא ידוע לך. נותר להעיר, הם לא עוסקים בביטחון נטו. שקק"ל עוסק עם יחידי ההתיישבות ודרכים חקלאיות, זה תשתית שבדיוק עליה התכוונו. הם עושים יותר מאחרים את הייעוד של קק"ל. זה שקוראים זה משרד הביטחון, הם לא מספקים נשק. הם חוזרים לאדמה, שממנה הכל מתחיל וצומח. ברושי, אני מודה לך על הפרשנות. אני לא פרשן, אני הייתי שם. אני לא פרשן. אני לא הגעתי לכאן משום מקום. אני הייתי שם, אני מכיר את זה, מכיר אותו, מכיר את העבודה. אז תשמעו ממקור ראשון, ידע עצמי בחינם. זה לא עיוות לאמנה, זה האמנה. הוא לא יודע אולי שיש אמנה, אבל הוא יודע מה צריך לעשות עם הקק"ל. תודה. אולי כדאי לשמוע את רשות מקרקעי ישראל, אם יש פה מישהו. תודה רבה על העצה. אני רוצה רק, אדוני משרד הביטחון, מאז קבלת הדוח, טיוטות שאני מניחה שחלפו גם במשרדכם, האם נפתחה האמנה, נקראה, הובנה, תוכנה? לא, מבחינתי לא. מבחינתך לא? קרין, אני אגיד משהו. כן. שהוקמו אותם יישובים שאני אמרתי, לדוגמה, הם היו בשפך של מה שנקרא שטחי אש. זאת אומרת שהאימונים שנעשים בצלים היו יכולים. מגיע משרד הביטחון, הוא בא ובודק ומסדיר מול קק"ל לא רק את התשתיות, מסדיר גם מול הצבא איך האימונים יראו בשביל שהיישובים יקומו. זה חלק חשוב בתפקיד. חיים, אני לא התעסקתי כרגע בשאלה הזאת. התעסקתי בשאלה גדולה יותר. נכון, אבל זה חלק. האם מישהו פתח את המסמך המכונן והבין מה התפקיד? אני אומר לך, אף אחד לא יודע. תודה. סודי ביותר. חבר הכנסת אוסאמה סעדי, בבקשה. כן, גברתי היושבת ראש, אדוני המבקר, חברי יו"ר קק"ל, חבר כנסת לשעבר, כמובן שאנחנו מברכים את המבקר על הדוח המקיף והאמיץ כדרכו בקודש, ואני רוצה רק להוסיף על מה שאמר חברי דוב חנין, שבאמת יש ליקויים וממצאים חמורים, ואפילו יש דברים שהם צריכים ללכת לבדיקה משטרתית, ולכן לא נדבר על זה. אבל קק"ל היום מחזיקה במשאבים ובקרקע בהיקפים רחבים ביותר, ואנחנו כמגזר ערבי היום בקושי, כל המגזר יש לו 3% מסך הכל הקרקע במדינה, כאשר 97% מהקרקע היא קרקע מדינה. אז חלק מזה, חלק רחב, זה בוודאי בבעלות קק"ל. אני חושב שאני באתי בסוף דבריו של יו"ר קק"ל, וטוב שבאתי בסוף, כי באמת הוא דיבר על כך שהוא בעד שקיפות ובעד ביקורת, והוא בטוח לביקורת ושקיפות ותובע זאת. ואני חושב ומבקש ממנו שאת הדוח שבינתיים הוא חסוי למשך 60 יום עד שנקיים דיון בוועדה לביקורת בנושא של קרקע בהיקפים נרחבים שקיבלה קק"ל מהמדינה, אז אני מבקש שגם יתמוך בעמדה הזאת, ושהקטע הזה ואת החלק הזה בדוח של מבקר המדינה כן יהיה לא חסוי ובטוח לציבור, ושהציבור יכול לעיין בו. אני מנצל את ההזדמנות הזאת שבאמת, וקורא ליו"ר קק"ל לתרום את תרומתו בעניין המחסור הגדול בקרקע ביישובים הערביים. המצב הגיע עד כדי כך, חברי דני, שביישובים רבים יש הרשאות תקציביות, למשל למעונות יום, אבל משרד האוצר לפני שבוע משך בערך כ 50-60 מיליון שקל הרשאות תקציביות מ-2014-2015, מכיוון שאין קרקע אפילו לבנות מעונות יום. אז אני באמת פונה אליך שתתרום את תרומתך בעניין הזה. תודה. תודה רבה. נציג משרד האוצר, אתם בוודאי מכירים את האמנה לפני ולפנים, ואני רוצה לשאול אותך, האם חשבתם בלבכם לעדכן את יתר משרדי הממשלה? הרי אתם יושבים איתם בסיכומים תקציביים לא אחת, ואתם יודעים שאפשר לקחת כספים מקק"ל בעניין הזה. מה עמדתכם בנושא? אני נתחיל בשם ותפקיד לפרוטוקול. דניאל מלצר, מאגף תקציבים.
המונה מוכרת לנו. אנחנו הקמנו צוות בעקבות ההסכם המפורט שנחתם בין המדינה לקק"ל לבחינת הוראות האמנה ו... מתי הוקם הצוות? לסוף שנה שעבר. סוף? כשנחתם ההסכם. מתי, אדוני, אני לא שומעת. כשנחתם ההסכם בנובמבר. מתי נחתם ההסכם, אדוני? נובמבר 2015. אדוני, אני יודעת למה אני שואלת את נציג האוצר, תן לי, תודה. 18 בנובמבר 2015. השר אבי גבאי היה ממונה על הקשר עם קק"ל ועל חלוקת הייעוד של הכסף של השני מיליארד שקלים, שעד היום זה לא נגמר. אפשר, אבל רגע, ברושי, אני... ידע אישי. אני... תשמע, אתה מלא בידע היום. חינם. אבל הפרוטוקול היה מבקש שהנציג הרלוונטי יאמר את הידע. כן, בבקשה, אדוני. בהסכם נקבע כי יוקם צוות משותף שיבחן את האמנה. נציגי האוצר מונו לצוות, גם חברי קק"ל, והצוות אמור להתכנס ולבחון את זה. רגע, לא הבנתי, כמה פעמים נפגש הצוות? הוא לא כונס. הוא לא כונס מעולם? מר שפיגלר, אני מיד אתן לך לדבר, אני שומעת שיש לך דברים לומר. נעדכן אותו. לתזכר אותו, אוקיי, אז תכף אתה תגיד בקולך. היו ישיבות של חברי הצוות שדנו גם בנושא הכספים, שכמו שחבר הכנסת ברושי ציין, אבל עוד לא יצאו מסקנות, המלצות. אדוני, אני רוצה רק לחדד את שאלתי, אני אשמח לתשובה ברורה. האם יצאה הוראה, הנחיה, ליתר משרדי הממשלה, שאתם נמצאים איתם בקשר שוטף, מדי יום ביומו אני מניחה, ובטח ובטח לקראת האירוע המכונן שנקרא תקציב המדינה. האם אתם הנחיתם את המשרדים הממשלתיים להשתמש בכספי קק"ל שאמורים להגיע למשרדים הממשלתיים על פי האמנה שאותה קראתם ולמדתם את הוראותיה ותכניה? לא מכיר הוראה נקודתית על כספים שנגיעים מהאמנה. אני מכיר כן את כספי... קק"ל שמגיעים במסגרת ההסכם, כמו שאמרתם, 2 מיליארד השקלים. אני יכול להגיד... שהם הועברו דרך אגב? ב-2016 עבר כל מיליארד השקלים בתקציבי 400 מיליון שקלים למשרד התחבורה, 400 מיליון שקלים למשרד החינוך ו-200 מיליון שקלים למשרד השיכון. שמעתי אבל בהתחלה 2 מיליארד, אז חסר לי אחד. אני אמשיך. זה ב-2016. בנוסף לכספים לפרויקטים סביבתיים שעברו במסגרת... עבודת משרד להגנת הסביבה, ויש עוד מיליארד ב-2017, שכפי שידוע לכם, מתחלק ב-400 מיליון שקלים במסגרת תוכנית הצפון, ו-400 מיליון שקלים נוספים כחלף תקציב. כן? Okay. חלף תקציב, כפי שבוצע ב-2016. אוקיי. Okay. אז בעצם לא הועברו כל 2 המיליארד. הועברו מיליארד, יש עוד מיליארד שצריכים להיות השנה. עוד מיליארד to go. רק התחלנו את השנה. אוקיי, okay. תודה רבה. מר שפיגלר, אני בוודאי תרצה לומר. קודם כל, אני רוצה להצטרף לכל קודמיי ולומר שכניסתו של מבקר המדינה לתוך תוככי כותלי הקק"ל עשתה רק טוב עם הארגון ועם הזכות שלו להמשיך ולהתקיים בעתיד לבוא. בשנת 2015, עוד בטרם הסתיימה, או לפחות בצורה כזאת או אחרת, הכנת הטיוטה שנמסרה לנו לראשונה, אני פניתי אל המבקר וביקשתי, אמרתי, ציינתי בפניו שבכוונתי להמליץ בפני הדירקטוריון שעתיד להתכנס לאחר הבחירות לקונגרס הציוני העולמי, לעשות את הכל כדי להכיל את ביקורת המדינה על קק"ל. יתרה מכך, היו דיונים בזמנו גם עם היועץ המשפטי לממשלה דהיום, אז הוא היה מזכיר הממשלה, אנחנו ביקשנו להכיל את ביקורת המדינה בחוק על קק"ל, נכון? תוך כדי בדיקת האפשרות להפחית ממספר הגורמים שמבצעים ביקורת על קק"ל, שהרי לא יעלה על הדעת שגוף שבכל זאת מבצע פעילות שוטפת, יהיה נתון רק לביקורות ויהיה לו קשה מאוד לתפקד מבחינת המטלות השוטפות שנישאות על כתפיו. יתרה מכך, אנחנו כבר בשנת 2014, ביתר שאת, ב-2015, וכמובן גם לאחרונה,
וזה הפך להיות הרבה יותר משמעותי מאז כניסת נציגי מבקר המדינה לביקורת בקק"ל, יישמנו הלכה מעשה דברים. למשל, קול קורא, שהוא דבר שהיום מדברים עליו חדשות לבקרים, כבר היה במצב של אישור גורמים מוסמכים בתוך קק"ל במהלך 2015, אם זה ועדת ביקורת, סליחה, אם זה ועדת הכספים, אם זה דירקטוריון קק"ל, הנהלת קק"ל דאז, הייתה אפילו ישיבה של ראשי ועדות הדירקטוריון, שגם כן נדרשו לעניין ואישרו אותו. כך גם לגבי הנושא של תקצוב פרויקטים, לא יצא, אז נקבע בצורה מפורשת, לא יצא פרויקט מבחינת אמירה לגוף כלשהו, מבלי שיש לו מקור תקציבי מלא, למנוע מצבים שאושרו פרויקטים בעבר, חלק תוקצב, חלק לא תוקצב. אני מצטרף לכל מה שנאמר כאן, ואפילו רוצה לומר את הדברים בצורה נחרצת יותר. ההתנהלות שהייתה בשנים עברו בקק"ל, אולי הייתה מנת חלקם של המאה הקודם, מנת חלקה של המאה הקודמת, ולא נתנה מענה למאה הנוכחית בכל מה שנוגע להתנהלות תקינה נורמטיבית של גוף, שבכל זאת מתעסק עם כספים שהם לא שלו, ואני מתייחס לכספים האלה ביראת קודש, יותר מאשר כספי משלמי המיסים, משום העובדה שקק"ל בעצם מתפעלת, פועלת ומייצרת פעילות שוטפת לטובת הציבור הרחב באמצעות כספי תורמים. גם הכספים שמתקבלים מהאדמות בעניינה נערכות עסקאות במסגרת מנהל מקרקעי ישראל, היום רשות מקרקעי ישראל, בבוא, זאת אומרת לפני שנים רבות, הם היו תוצאה של תרומות של אנשים טובים בכל רחבי העולם. כך שבעצם קק"ל עוסקת בכספי תורמים מהשקל הראשון ועד לשקל האחרון. אדוני, אני חייבת לומר שאני מאוד שמחה לשמוע את הדברים שאתה אומר, זה בהחלט דברים שאני רואה אותם כאמור בדיוק כמוך. אני חייבת רק לשאול את השאלה המתבקשת. אדוני כיהן כמנכ"ל הקק"ל בתקופת הביקורת האמורה. איפה היו הדברים אז? אני אשמח להתייחסות שלך. הביקורת, אני כבר אומר, הביקורת התייחסה להרבה מאוד דברים שהיו מנת חלקה של קק"ל שנים רבות לפני כניסתי, או לפחות לא מעט שנים לפני כניסתי לתפקיד. אני נכנסתי לתפקיד אחרי חפיפה באופן מלא בתחילת יוני 2013. כמובן לוקח זמן להכיר מערכת, זו לא מערכת קטנה, זו מערכת מבוזרת גדולה, שהיא בכל זאת פעילה לא רק בארץ, גם מחוץ לגבולות המדינה, ויחסית תוך פרק זמן קצר עשיתי כל אשר לידי כדי לשנות סדרי בראשית בהתנהלות השוטפת של קק"ל. עד כדי כך שגם דברים שהם חלק בלתי נפרד מ-DNA של ארגון, לעניות דעתי במבט לאחור, שונו. ציינתם כאן, וציין את זה גם מר חיו, על הנושא של הפרדה שצריכה להיות מוחלטת בין הדרג שנבחר כדי לקבוע מדיניות, לפקח ולבקר, לבין הדרג המבצע. הדברים האלה לא היו מנת חלקה של קק"ל בעבר. בעבר קק"ל נוהלה במשך עשרות בשנים, אני לפחות מודע לדברים משנת 2006, על ידי הדרג הנבחר בלבד. ואנחנו עשינו כל שאלה על ידינו כדי ליצור את ההפרדה הזאת. אני מקווה מאוד שהיא תהיה מנת חלקה של קק"ל לטובת קק"ל, לטובת עתיד קק"ל, וההצדקה של קק"ל להיות אורגן משמעותי ומשפיע מאוד בחברה הישראלית לעתיד לבוא. אי אפשר לשנות את הכל ברגע אחד, לוקח זמן להטמיע תהליכים, חלק מהדברים בוצעו עוד בעבר, חלק מבוצעים היום, ואני מקווה מאוד שהם ימשיכו להיות מבוצעים לטובת הארגון גם בעתיד. אדוני, אני רוצה בהזדמנות הזו, אגב, רק מילה אחת, את היית כאן יושבת ראש הוועדה למיטב זיכרוני בחלק מהישיבות שבהם אני נכחתי, והדברים שאמרתי כאן אולי בצורה קצת אחרת נאמרו חדשות לבקרים בוועדה, בפני כל חברי הוועדה. אני ליתר ביטחון הסתכלתי גם בפרוטוקולים. אני בהחלט זוכרת דיון אחד שאמרת שהיה דיון יום לפני הבחירות, ואמרת שאתה נציג בהחלט תחשוב על דרך להכיל את הביקורת, והדבר הזה הוא נכון. אני רוצה, אדוני, רק התייחסות בנוגע לתרומה או תקציב מפק, זו השאלה. איך מחליטים או איך החליטו בשעתו
האם פרויקט הוא מתנה או תרומה, האם יש קריטריונים, ואני רוצה לתת דוגמה את בית חולים איכילוב. באיזשהו שלב משך בית החולים את המימון שלו, וקק"ל השלימה את המימון בעצמה. ולא ברור איך הוחלטה ההחלטה הזאת ועל ידי מי זה אושר. אני מפנה אותך כמובן לעמוד 104 בדוח ואילך, ולשאול אותך, אתה היית מעורב בעניין הזה? אז כך, קודם כל, למיטב זיכרוני, ההחלטה מדבר תקצוב פרויקט בבית חולים דנה הייתה או בשנת 2012 או לפני כן. אני, כפי שציינתי, נכנסתי אל תפקידי באופן מלא לאחר חפיפה באמצע יוני או בתחילת יוני 2013. ההחלטות בדבר פרויקטים באופן כללי, לצערי הרב, התקבלו באופן שאולי ליושב במרומים יש את האפשרות לדעת איך. אני לא יודע, אחרי 10 לפברואר 2014, כשנחשפתי לראשונה לכינוס של ועדת פרויקטים עליונה, והייתי שמה כאחד מיני רבים ששמע את מה שהתהלך שמה, אני אף פעם לא הייתי מעורב, לא במשרים ולא בעקיפין, לא בסדר היום ולא בקבלת ההחלטות לעניין הפרויקטים. אני כן הבאתי את מורת רוחי חדשות לבקרים על כך שהדבר הזה לא צריך להתנהל בצורה שכזאת, וביתר שאת שבכלל הגורמים הנבחרים לא צריכים לשבת בוועדת פרויקטים עליונה. ועדת פרויקטים עליונה צריכה לקבל החלטות בהתאם לקביעת מדיניות של הדרג הנבחר, אבל את ההחלטות צריכים לקבל אך ורק על בסיס גורמים מקצועיים שיושבים, בוחנים, בודקים, ועל פי, שוב פעם, המדיניות שנקבעת על ידי ההנהלה הנבחרת, מקבלים החלטות בעניין. אבל איזה קריטריון מקצועי יכול להביא קק"ל להשקיע בבית חולים בתוך תל אביב? שנייה, אני רק רוצה... מה זה חשוב מי ישב שם? אבל איזה קריטריון מקצועי? אני לא הייתי... אלא העיקרון שכל הנחלים זורמים להם וכל הכסף לתל אביב. חבר כנסת ברושי, אמרתי עוד פעם, ההחלטה הזאת, למיטב ידיעתי, התקבלה בשנת 2012 או לפני כן. לא שאלתי אותך אישית, שאלתי את החדר. אוקיי, אני רוצה, מר שפיגלר, להפנות אותך לעמוד 108 לדוח המבקר, סעיף 9. באוקטובר 2013, כחודשיים, אני מצטטת מהדוח, כחודשיים לאחר משלוח התחייבות לפי החלטת ועדת המאצ'ינג, שלח מנכ״ל קק"ל התחייבות נוספת למנהל בית החולים ובה הודיע כי, ואני מצטטת ממכתבך אדוני, לנוכח ההחלטה להרחיב את תחולת הפרויקט שבנדון לטובת רווחת באי בית החולים, הוחלט בקק"ל להוסיף לתקציב שאושר סך של 300 אלף שקלים. התקציב שיוקצה על ידי קק"ל לביצוע הפרויקט יעמוד על סך של 5.4 מיליון שקלים, או סכום העלות בפועל הנמוך מבין השניים. גם התחייבות זו נשלחה לרשימת המכותבים הקבועה, לרבות חברי ההנהלה הפעילה הקודמת. אני אבקש את התייחסותך לעניין המכתב. כן. הדברים האלה נשאלו וקיבלו מענה מפורט במהלך כל תקופת הביקורת שנערכה בקק"ל. לפחות ככל שהדברים נגעו אליי, הם עולו על הכתב והועברו לנציגי מבקר המדינה. גם לעניין המכתב שמציין את ה-300 אלף שקל לטובת, למיטב זיכרוני, גם משחקים לילדים חולי הסרטן, שהאתר הזה בעצם בא לאוויר העולם עבורם, נתתי תשובה מפורטת. הכספים האלה, התוספת של ה-300 אלף שקל, התקבלה לאחר הנחיה מפורשת של יושבי ראש קק"ל, וזה נעשה באמצעות מפ"ק, באמצעות הפולים הכספיים של מפ"ק, בתיאום מוחלט עם מנהל מפ"ק דאז, מנהל מרחב מרכז דאז, בעצם הוא היום גם כן מנהל מרחב מרכז, כפי שציינת, ואני שמח שציינת את זה, לא היה מישהו שלא היה מכותב למכתב הזה. כמובן זה היה בתחילת דרכי, כמו שציינתי, בקק"ל, ולמיטב ידיעתי, מאז אותו מכתב לא יצא תחת חתימתי בנושא פרויקט כזה או אחר כלשהו, מכתב שאני חתום עליו שלא באמצעות ועדת פרויקטים עליונה או אותם גורמים שמוסמכים לכך. אגב, ללא שום קשר לכך שהדברים הועלו על הכתב, בפועל קק"ל ביצעה את הפרויקט הזה בצורה יעילה ביותר, והוא הגיע לכדי מימוש מלא. אדוני, אני יודעת שקק"ל מאוד מאוד יעילה, וזה אני לא חושבת שיש מחלוקת. המחלוקת היחידה, או השאלה היחידה, שצריכה לעלות על הפרק, זה איך אדוני כותב בחתימתו מכתב שאומר שהוא בכלל לא על דעתו.
זו השאלה המשמעותית. אני לא אמרתי, סליחה. אמרתי, המכתב הזה בעצם מכתב על בסיס הנחיה מפורשת של יושבי ראש קק"ל. כך התנהלו הדברים בקק"ל במשך שנים רבות. שמה, שיושבי ראש מכתיבים לך ואתה חותם? סליחה? יושבי ראש מכתיבים לך מכתב ואתה חותם? לא, לא. יושבי הראש קבעו, אני ציינתי לפני כן, כל דבר ועניין בנוגע לפרויקטים, לאופן של התקצוב שלהם, לתקצוב שלהם, לזהות שלהם, כל דבר ועניין שנגע בהם. לאחר מכן, זה היה בתחילת דרכי, ואני חוזר ואומר את זה עוד פעם, תחילת דרכי בקק"ל. לאחר מכן, כמובן, שנחשפתי ליותר דברים, ההתנהלות השתנתה. יש מה לעשות גם היום, ועושים. אבל אז בוודאי ובוודאי הדברים היו בעיקר כפי שהתנהלו קודם לכן. לאחר מכן אמרתי, ואני אומר את זה גם כעת, לא היו עוד מכתבים שכאלה, לפחות פרי חתימתי. אוקיי, תודה. אני מבקש לפנות למשרד לפיתוח הנגב והגליל. מי נציגו? מדהים, באמת. אין מילים לתאר. בסדר, חברת הכנסת יעל כהן פרן. טוב, תודה רבה, גברתי יושבת הראש. אפשר לסגור את הדלת בבקשה? אז קודם כל אני גם מאוד מברכת על הדיון ועל הדוח החשוב מאוד שיצא לידיך המבקר, ואני גם מברכת, אני חייבת באמת לברך את יושב ראש קק"ל שרוצה, וזה לא קרה קודם, ומעוניין בביקורת, ונותר לשאול את השאלה, וזהו, אני גם... הגילוי הנאות ידוע לכל, וגם ידוע לכל שיש לי תודה אישית גם ליושב ראש קק"ל על רצונו להיבחר לתפקידו, שגם הביא אותי לכאן. אבל באמת, אני אומרת, מדוע עדיין לא נחתם? ראש הממשלה עוצר, ואין פה תחושה של איזשהו לחץ, אולי זה צריך לבוא ממך, אדוני המבקר, שההסכם הזה מול קק"ל על ביקורת צריך להיחתם ולהיסגר. זה באמת משהו שאני בוודאי אחרי הדוח הזה לא יכול להמתין יותר. ואני קוראת לך גם, דני, להכיל את הדברים, ואני מניחה שאתה כבר עושה את זה, אבל באמת להכיל את הדברים ואת ה... שינוי הארגוני שנדרש מתוקף הדברים שעולים בדוח, כי יכול להיות שכבר חלק הוחל, ואני מתנצלת שלא הייתי בהצגת דבריך, אבל באמת אני חושבת שהארגון הוא חשוב, והלגיטימיות הציבורית שלו היא חשובה, ואתם נמצאים במקום שהיא הולכת ומדרדרת, ואם היא לא כבר בדרדור עמוק. ואני חושבת שבאמת העשייה של קק"ל בתחום של ייעור ושיפור פרויקטים סביבתיים חשובים שלא היו נעשים על ידי רמי, בוא נגיד אם הם היו מנהלים את הקרקעות שלכם בלעד... הם מנהלים את הקרקעות, אבל הם היו אחראים על הקרקעות ולא הייתה קק"ל. זה לא היה קורה, ואנחנו יודעים את זה. אבל באמת היום קק"ל נמצאת באיזושהי נקודה שהציבור שומע כבר הרבה שנים, ועכשיו הדוח הזה מוסיף עננה שחורה על, לפחות על עבר הארגון. ועכשיו צריך להסתכל קדימה, וצריך לראות איך משנים, כי אם לא תהיה לו לגיטימיות ציבורית, אז בסוף הוא גם ייסגר, אם יהיה הרבה מאוד לחץ ציבורי. ובסופו של דבר, אני חושבת שהוא חשוב, והוא חשוב שהוא ימשיך להתקיים, וחשוב שהוא ימשיך לעבוד על הפרויקטים הסביבתיים המאוד חשובים שהוא עוסק בהם, אבל ההתנהלות הפנימית, אתה יודע מה צריך לעשות, ואני מאמינה שאתה גם לוקח את זה ועושה. עכשיו אני רוצה באמת להתייחס לנושאים של הדוח. תראו, אני לא אכחיד, יש לי גם מספר אנשים שאני מכירה שכבר לא מעט זמן בתוך הדירקטוריון, ואני יודעת שהם בתקופת ההנהלה הקודמת כמובן, וגם שוחחו ואפילו הביאו, הציגו עדות בפניכם, בפני צוות המבקר. ואני חושבת שהרבה מהדברים, אולי הדוח קצרה יריעה בו, אבל לא כולם הובאו לידיעת הציבור בדוח. ויכול להיות שיש פה עניין גם של צנעת הפרט, אבל אני חושבת שיש עוד הרבה בנושאים של מכרזים ומינויים, כולל מינוי מפ"ק שנעשו, של, בוא נגיד, שלא לפי מינהל תקין ולא לפי שום קריטריונים ברורים ולא מכרזים ודברים אחרים, שאני חושבת שהדעת צריכה להינתן גם אליהם, ויכול להיות שהיא בדוח, אבל אני לא ראיתי אותו, את זה בכותרות. כן. ולגבי התנהלות, שאתם ציינתם שיש כבר שיח עם הפרקליטות והעברתם את הדברים לבדיקה ואולי לחקירה בתחום הפלילי, אני חושבת שמאוד מאוד חשוב גם להביא לידיעת הציבור את נושאי הבדיקה ונשואי הבדיקה, כי יש כאן אנשים שהם במערכת הפוליטית והם במערכת הממשלתית שממשיכים
להתקדם, ויכול להיות שבסופו של דבר הציבור צריך לדעת על הדברים. תודה. מר חיו, בבקשה. חשוב רק לומר, חברת הכנסת פארן, שמידעים שונים הגיעו למשרדנו, אבל אנחנו יכולנו לפעול רק בגדר הסמכות של מבקר המדינה בנוגע לקק"ל, שהיא קשורה למינהל לפיתוח קרקע, והיא נגזרת מהאמנה. ולצערנו הרב, אנחנו לא יכולנו לקיים ביקורות בתחומים של התקשרויות, בתחומים של מינויים, ולבחון איך המערכות האלה גם פועלות. גם מינוי מנהל פיתוח, מנהל מפק? גם שאלה של מינוי, גם אם המינוי נוגע למפק עצמו, עדיין זה נוגע למחלקת משאבי אנוש בקק"ל, זה נוגע להליכים מנהליים בקק"ל, לא מתעוררות שאלות סמכות בעניין הזה. אנחנו הקפדנו בביקורת הזו להיות בגדר הסמכות מבינה. של מבקר המדינה. תודה. מר עטר, אני מבקשת לשאול, יש איזשהו כלל הגבלה למי יכול להיות זכאי לכספי קק"ל? ומהדוח עולה, נתן דוגמאות, שיבא, אסף הרופא, איכילוב, עמותת חזון ושנקר, שהם לא בדיוק עמדו בכלל. ואני שואלת היום, אחרי שאני מניחה שתוקנו חלק מהליקויים, על פי הצהרתך כאן בוועדה, מי רשאי היום להגיש בקשות למימון בקק"ל? ודבר שני, מי אוכף את זה ובאמת דואג שמי שביקש וגם קיבל, יהיה זה שבאמת גם רשאי? ציינתי בתחילת דבריי שלפני כ3 שבועות התחלנו בפרסום קולות קוראים, שזו אמת מידה אחידה לכולם, ועד ה-5 לחודש זה אמור להסתיים. ב-12 לחודש כבר התפרסם קול קורא שהוא ספציפי לפרויקטים, וכל מה שלא מופיע בתקציב השוטף שאושר לפעילות שוטפת של הארגון, הוא מופיע בתקציב הפעולות, הוא יהיה אך ורק במסגרת של קולות קוראים. אוקיי. שאלה נוספת, לגבי אמות מידה ברורות למימון פרויקטים, ציינתי במבוא לדיון שהיו מקרים של בין 25% ל-100% של מימון, בעוד שבפארק עירוני למשל יש רק מקסימום של 50%. אני רוצה לשאול מה קורה בפרויקטים שלגביהם אין אמות מידה. לא פארק עירוני, ניקח דוגמה אולי שביל אופניים, נמצאה חוסר עקביות בקביעת אותן אמות מידה, ואני רוצה לדעת האם יש היום כאלה. אמרנו שאנחנו לא נכנסים לכל הנושאים שעלו בדוח. מה שציינת כרגע הוסדר בנוהל אצלנו שמגדיר בדיוק מה אחוזי ההשתתפות שלנו, איפה אנחנו מבצעים באופן מלא, מתי זה בנוהל כזה ומתי בנוהל אחר, הכל נכתב וגם מפורסם באתר האינטרנט של קק"ל, כבר עכשיו אפשר להיכנס לאתר ולראות את זה מופיע שם, בדיוק איך אנחנו מתייחסים גם בהקשר הזה של ההשתתפויות, גם ביחס לתרומות וגם ביחס לתקציב שבא מתוך המסגרת של הפרויקטים של קק"ל. אוקיי. נשמח לקבל לוועדה את הנהלים החדשים לעניין המימון. ושאלה נוספת, בעבר פגישות וסיורים עם גורמי חוץ לא היו מתועדים, ואני רוצה לשאול האם כיום הם כן מתועדים. אני אמרתי גם קודם בתחילת דבריי שהנהגנו... זה גם מידיעה, ברושי. כן. הנהגנו ואנחנו מחייבים נורמה של כתיבת פרוטוקולים, לא רק על סיורים, בוודאי על סיורים, בוודאי שרשום בהם מי משתתף, מה נאמר, מי אמר כל אחד ומה הם התוצאות, אלא גם על דיונים פנימיים אנחנו מקיימים תיעוד מלא. על כל דבר שקורה בארגון, שהוא לא שיח בין אנשים במסדרון על כוס קפה, כל דבר כזה מתועד היום בארגון. כן, בבקשה, חבר הכנסת ברושי. גברתי, ממשרד ראש הממשלה, בואי תתקרבי לשולחן. תמסרי את תשובתך. אני רוצה עוד הערה ברשותך וגם לפנות למבקר. תראו, אין הרבה הזדמנויות שדיון יכול להשפיע על מה שקורה בטווח הקצר ביותר. אני חושב זה נכון שבדקו את מה שבדקו המבקר, כל יש חשיבות לכל הנושאים, אבל זה הליבה של הקק"ל, הנושא הזה שנבדק. ולכן זה נכון היה שזאת תהיה הבדיקה הראשונה והמרכזית, אחר כך גם דברים אחרים. אני רוצה לומר, וגברתי יושבת ראש, אם הוועדה יכולה להיות גם משמעותית ורלוונטית, אני מציע
א', חסר לי פה נציג רשות מקרקעי ישראל, אם הוא ישנו או שלא שמעתי. רשות מקרקעי... נמצא כאן נציג. מי זה? שניים, אז למה אתם נחבאים אל הכלים? בואו. רשות מקרקעי ישראל, היא מנהלת... יש מקום, כן. היא מנהלת את קרקעות הקק"ל במונחים של הניהול של אדמות המדינה, שכולם משאב לאומי, וגם זאת שמעבירה את הכסף לקק"ל. לא יודע, דיווחו כמה כסף יש כרגע בקופה. אבל אני רוצה לומר לך, ותכף לבקש מהמבקר גם שיהיה פה איזה פעולה מהדיון הזה. בכל זאת, הדבר המרכזי, אני כמי שבא, תקשיב, נציג האוצר, אני כמי שבא מעמק יזרעאל שהייתה שם מלאכת קרקעות, הדבר המרכזי של קק"ל זה שימור הקרקע והבטחתה לדורות הבאים של הקרקע, שאין מדינה שיכולה לחיות באוויר, וגם אנחנו לא. לכן עניין הקרקע, המים, החקלאות, ההתיישבות, הם הדברים המרכזיים שלשמם ואיתם פועלת הקק"ל, ועד שלא ממלאת את תפקידה בנושאים האלה, בטח לא ממלאת בית חולים או בית ספר לשנקר. ולכן, הנקודה הזאת היא מאוד חשובה. היא לא חייבת עכשיו לחכות לאיזה הליכים גדולים. ולמה היא כל כך חשובה? כי מתנהל עכשיו מסע ומתן עם המדינה שהיה צריך להיגמר מזמן. למה? כי יש פה כיפוף ידיים. זה, השר גבאי לא הצליח, מאז הוא לא הוחלף, והמדינה מתנהלת כמו חנות מקולת, ומתנהלת איזה מסע ומתן של תגרנים, ומזה גם לא עשו את מרחבי החיץ. אני פונה למבקר. אני מבקש לומר למדינה שהיא לא תחלק את כספי קק"ל עד שלא יהיה פה דיון נוסף. לא יכול להיות, שולחים אנשים שיושבים מאחור או לעתים לא בקיאים בנושאים, מתקיים דיון עכשיו על 2 מיליארד שקלים, מיליארד ל-2017, מיליארד ל-18, במקביל לא מטפלים בייעוד... 16 ו-17. לא מטפלים במקביל בייעוד של כספי קק"ל, לא מטופל, לא בשימור קרקע, לא במים, לא בחקלאות, לא בהתיישבות, לא במופים, לא בתשתיות ביישובים, שהייתה החלטת ממשלה שבוטלה ללא הצדקה. ולכן זה לא נכון יהיה, אדוני המבקר, שמה שיצא פה עכשיו, שהיה דיון חשוב, ונראה מתישהו בעוד שנה יהיה מעקב. ואני סומך על דני עטר. הצטערתי שהוא עזב את הכנסת ושמחתי שהוא הלך לקק"ל. מזמן לא היה צירוף כזה של איש האדמה וההתיישבות שעומד בראש הארגון. ולכן זה גם ברור לאן הוא ייקח את המשאבים. טוב. אני מניח לא למרכז הארץ. אבל בכל זאת אני חושב שאין טעם בדיון כזה אם הוא לא נגמר באיזה צו עשה. ולא רק במילים. ולכן אני פונה אלייך ואל המבקר. אני מבקש שהוועדה תקבל החלטה. אם צריך, אני חבר הוועדה, אני מעמיד את זה להצבעה. שהוועדה פונה לממשלה לעכב את חלוקת כספי הקק"ל עד שיהיה פה דיון נוסף, שיבוא פה שר האוצר או מי מטעמו, ויציגו לאן הולכים כספי הקק"ל. ושיציגו מה עושים במשימות של קק"ל. איפה רשות מקרקעי ישראל? איפה משרד החקלאות שיגיד מה קורה באדמות? מה קורה עם אגירת המים? הרי יש משבר במים. בין היתר שנים האחרונות... ברושי, אנחנו לא נכנסים עכשיו למשבר המים. אבל כדאי להבין שלא הושקעו המשאבים ביצירת אגירה של מים משיטפונות או מי קולחין. לעומת זה, השקיעו באיכילו. כאילו חסר שם למישהו כסף. ויש לי עוד הרבה שאלות. תודה. יש הרבה תשובות עכשיו. אנחנו ננסה לעבוד עם מה שיש. ועם מה שאין, הם יוסיפו לנו תשובות. אני רוצה לשאול את רמי, מה התייחסותכם לדוח הזה? איך אתם עונים? אתם הרי מכירים את הכל, נכון? אנחנו מכירים את הכל, אנחנו עובדים לפי האמנה. רק שם ותפקיד לפרוטוקול. דוד מזרחי, כלכלן הרשות. רשות מקרקעי ישראל פועלת החל מיסודה כמינהל מקרקעי ישראל ומנהלת את קרקעות המדינה, לרבות קרקעות שמוגדרים בחוק... חוק מקרקעי ישראל, שכהגדרתם לרבות מקרקעי קק"ל. יש התחשבנות איטית שרמי מעבירה את ההכנסות בניכוי ההוצאות בדיוק בהתאם לאמנה. כל השנים זה עבד כנדרש. במהלך החמש שנים האחרונות התגלו אי אלו מחלוקות. עובדי רשות מקרקעי ישראל ישבו שעות רבות עם עובדי קק"ל. נמצא פה אלכס, שהוא ואני היינו בהרבה ישיבות בנושא. נכון, תמיד שעובדים יחד יש מחלוקות. אני חושב שאת רוב המחלוקות, מיליארדי שקלים, כן, את רוב המחלוקות פתרו.
בהסכם המדובר שנחתם לפני כשנה וחצי במהלך סוף 2015. איך יצא שמכל המיליארדי שקלים הגענו לשניים? זה לא, רמי מעבירה בהתאם לאמנה, בדיוק בהתאם לאמנה, רמי מעבירה את כל כספי קק"ל, אם אחראית רק על המקורות. כל שלושה חודשים, כמו... לא, שלושה חודשים זה הבקרה, אנחנו מעבירים אחת לחודש את הכסף, הוא לא שואץ אצלנו. אז איפה הכסף? מעבירים אותו לקק"ל. כאשר יש לנו כסף, אני שם מעבירים אותו לקק"ל. בניכוי ההוצאות שאנחנו מחויבים בהתאם לאמנה. אוקיי. כן, בבקשה אדוני, שם ותפקיד. שמי אלכס חפץ, שימשתי עד לאחרונה כמנהל מכלול המקרקעין בקק"ל, אחראי על הקשר עם רמ"י. אני חושב שצריך לקרוא לרמ"י פשוט למלא ככתבו כלשונו את ההמלצות שמבקר כתב לגבי היחסים הכספיים בין רמ"י לקק"ל. תסביר. כתוב בפירוש, המצאת נתונים, גילוי מידע, הם פשוט נאמנים על פי חוק ועל פי האמנה, הם נאמנים עבור המקרקעין האלו. הניהול מכל וכל מתנהל שמה, וכל מה ש... ולנו כבעלים יש את הזכות גם באמנה וגם, לא הייתי מדבר על זכות טבעית, זה לא שיטת המשפט הישראלית, אבל זכות טבעית להבין מה עושים במקרקעין האלו. הקמנו מערך בקרה, וזה גם מצוין בדוח, מערך בקרה על הפעילות הזאת. אנחנו קוראים לרמי להמשיך את שיתוף הפעולה. מה אדוני טוען? אתם לא מקבלים דיווח נכון? מה? כתוב בדוח, אני לא צריך להגיד כלום. לא, אבל אני בכל זאת הגעת עד לכאן, עמדת על הפקקים של המנהרות, עשית דרך. בוא תספר לנו מה אתה יודע. בשנת 2007 הקמנו מערך בקרה, על הנעשה במקרקעי קק"ל המנוהלים ברמי. מתוכם עלה שיש טעויות נשנות וחוזרות, לא כאן המקום לפרט, אבל מדובר על מיליוני שקלים בשנה, עשרות מיליוני שקלים בשנה, שלא מועברים לקק"ל, על פעולות שנעשו במקרקעי קק"ל על ידי רמ"י. הדברים ניתנו, חלק מהכספים הוחזרו לקק"ל, וחלק מהכספים לא הוחזרו, עם טענות מטענות שונות. בעקבות... שאני מבינה שעל דעתך הן לא מוצדקות. שלדעתי הן? לא מוצדקות. לא, אני לא נכנס לצדק או לצדק. לדעתי יש עוד חובות. אוקיי. יש, הוקם, ב-18 נובמבר 2015, הוקם על פי אותו הסכם שמוזכר כאן, להלן הסכם גבאי, הוקם צוות בדיקה משותף, ואנחנו נעשה הכל שצוות הבדיקה הזה יביא לתוצאת אמת, ולא משנה אחר כך מה יוחלט לעשות עם הכסף. הרי ברור... שמכאן צפונה, לנו היה ברור כבר קודם ברמת הפקידות, אבל בטח מכאן צפונה, ברור שהכסף הזה בסוף צריך לחזור לפרויקטים לטובת אזרחי מדינת ישראל. ומי נובמבר 2015 עד עכשיו? אז התקיימו ישיבות, נקבע על פי, יש שם מנגנון לקביעת הסכם, בהסכם לקביעת מי הוא הבודק, והתחלנו ישיבות. אז מי הבודק? הבודקת זאת גברת שרית דנה. חשוב לי להעביר משהו, קודם כל, מה לדעתך החוב? החוב המדויק זה לא משהו שאני יכול לשלוף אותו מהעצמה. מה זאת אומרת? למה לא הגעת מוכן לדיון? לא הייתה אף פעם הסכמה סביב על סכום החוב. אבל רגע, אני רוצה להוסיף עוד משפט. תראו, ברשות מקרקעי ישראל נמצא חשב שהוא נציג החשב הכללי, שכל הכספים שמועברים, הם לא מועברים לקק"ל, מועברים לקופת המדינה. הם נציגים בצוות שבודק את הדברים האלה. זה על פי ההסכם? מה זה? זה על פי ההסכם? לא, זה שיש... שזה לא מועבר לקק"ל אלא לקופת המדינה? לא, אני אומר... הטרייד-אוף זה לא שרמי נהנית מהכספים האלה לדברים אחרים. לא, אני טענתי את זה. לא, לא, אני אומר... שמעת את זה מהדברים שלי? לא. אני רק שואלת, על פי האמנה, על פי ההסכמה, אתם אמורים להעביר את הכסף לקק"ל. נכון. עכשיו אתה אומר לי... ומעבירים כל שנה ושנה. שאתם מעבירים בכלל לאוצר המדינה. לא. תתחיל מה... לרמי, כרמי, אין כסף משלה. יש כסף שנכנס או לקק"ל, או לקופת המדינה. טוב. אין כסף שנשאר במקורותיה לפעילותה. בסדר. עכשיו, כל כסף שבטעות או שלא בטעות, לפי מה שבמחלוקת שיש עם קק"ל, לא עבר לקק"ל, הוא עבר לקופת המדינה. זה לא שכסף נשאר לפעילות רמי השוטפת. יוצא מה שאני בא להגיד, שאם נעשו טעויות בעבר, זה טעויות שנעשו בתום לב, בגלל מערכות מידע, בגלל התנהלות. לא, פקיד בכיר ככל שיהיה בקק"ל לא יכול לקום בוקר ברמי, לא יכול לקום בוקר אחד ולהחליט שכסף, במקום שיגיע לקק"ל, יעבור לקופת המדינה. לא ניתן לעשות את זה. מר חי, שאלה. אני רוצה לשאול, קודם כל, בוא, שיהיה ברור לכולם, מדובר בהרבה מאוד כסף, מדובר במיליארדים לאורך שנים,
אי אפשר היום להצביע איפה נעשו הטעויות ומה הטעויות, ושורש הבעיה זה בסיס המידע. ואני רוצה לשאול את קק"ל, היום אתם עם המידע שמקבלים מרמי יכולים לבצע בקרות מדויקות על הכספים ולהגיד האם אתם מקבלים בדיוק את הכסף או לא? כי זה שורש הבעיה. אם זה לא יטופל, הסיפור הזה ימשיך, והמאות מיליון, ויכוח על מאות מיליונים יימשך עוד שנים. וזו השאלה שלי, האם שורש הבעיה תוקן? התשובה היא חד משמעית לא. לא תוקן. ומכאן אפשר לעשות drill down לכל מיני חישובים וכאלה. אבל א' ב' זה בסיס נתונים פתוח בפני הפקידות המקצועית, להבין מה הטרנזקציות שנעשות. החשב של רמי הוא חשב של המדינה, ומתפקידו קודם כל לדאוג למדינה. יש מישהו שהוא נאמן עבורו, שזה קק"ל, שעל פי חוק הוא נאמן עבורו, וחובת הנאמנות הזאת קיימת. חס וחלילה, אני לא חושב שיש פה איזה זדון, אבל השגגה המתמשכת הזאת גרמה לטעויות רבות. אז איך אנחנו מרפאים את ה... ככל שאני יודע ורואה, עובדי קק"ל מסתובבים ונמצאים ימים רבים בגוף ברמי, יושבים עם הפקידים הזוטרים והבכירים ודנים איתם שורה בשורה על הכנסות. אם יש בעיה של העברת מידע, אני לא מכיר את זה שפעם... רגע, לא שמעת על זה מעולם פעם ראשונה? לא, אני אומר, שמעתי על זה, אני יודע על כל הבעיות, ובעקבות זה מה שתוקן בהסכם משנת 2015, ונקבע גם בורר שיבדוק את כל הטענות של שני הצדדים ככל ש... מי הבורר? שרית דנה. מי זה? עורך הדין. הייתה משפטית, אבל היא כבר אזרחית. נכון, אז היא מי שנבחרה כבוררת מקובלת על שני הצדדים. לא בוררת, בודקת. בודקת. עד היום שיחיד... רק שנייה, כן, בבקשה, מר שפיגלר. אתה מכיר? לעניין הכספים והמידע... למיטב ידיעתי, קודם כל, מאז 2008, גם אלכס ציין, לפחות בישיבות שאנחנו קיימנו בנושא, שיחסית למה שהיה בעבר, אנחנו מקבלים בצורה סדירה, כלומר, קק"ל מקבלת בצורה סדירה ושוטפת את הכספים שמגיעים לה בגין עסקאות שנערכים על ידי רמי במקרקעין שלה. יש לנו השגות בעיקר על מה שהיה טרם אותה תקופה, ולעניין זה, כפי שנקבע בהסכם שנחתם בין המדינה לבין קק"ל ב-18 לנובמבר 2015, הוקם צוות. הצוות הזה ישב מספר פעמים, ולאחר מכן בעצה אחת בחר בעורך הדין שרית דנה להיות לצורך העניין המומחה, אותו גורם שיבדוק את כל סוגיית חובות העבר. קק"ל טוענת לחובות כלפיה, רמי טוענת לחובות כלפיה, והוועדה הזאת ישבה עם נציגי שני הצדדים, ישבו עם עורך דין שרית דנה מספר פעמים למיטב זיכרוני, והיא עוסקת בנושא. עדיין אין תוצאות, אבל היא עוסקת בנושא. ערכנו גם הסכם מפורט איך תיערך הבדיקה מבחינת ציר הזמן ומבחינת קבלת החלטות, גם החלטות ביניים וגם החלטות סופיות. הנושא הזה טרם בא למיצוי סופי. שפיגלר, למה עדיין אין שישה נציגי קק"ל ברשות מקרקעי ישראל? אתה שואל אותי? כן, שתסביר לוועדה, לא כי אתה אשם. בהסכם שנחתם גם ב-18 לנובמבר 2015, בעצם המדינה התחייבה, התחייבות שכבר הייתה מתוקף האמנה משנת 1961, להשלים את מניין חברי הקק"ל במועצת מקרקעי ישראל. נכון לרגע זה, למיטב ידיעתי, טרם נעשה, או נגדיר את זה כך, טרם מולאו ששת הנציגים, מונו ששת הנציגים למועצת מקרקעי ישראל מטעם קק"ל. מר עטר, התייחסותך? למינוי של הנציגים? תשובה של שפיגלר הייתה בהחלט מדויקת. לא בסדר. זה עדיין לא קרה, אנחנו בוויכוח איתם, ואני מקווה שזה יקרה. לא, תראו, הוויכוחים ביניכם זה, אתם יודעים, זה נחמד, אבל בסוף יש כסף שאתם אמורים לקבל, ומידע, ודברים שזה האינטרס שלכם ושלנו בסוף. אז אני מנסה להבין איך אנחנו מגשרים על הפערים העמוקים האלה. יותר קל לאוצר לא להעביר את הכסף מאשר לבקש אותו אחר כך. אלה שני דברים שונים, הייצוג שלנו במועצת רמי וההתדיינות על החובות העבר הם שני דברים שונים. שני הדברים האלה מטופלים, אני מקווה שאנחנו... את זה הבנתי, אני רק אשמח לדעת באיזה אופן הם מטופלים. שמה? אני הבנתי שזה מטופל, אני רק אשמח לדעת באיזה אופן. גם אני. מחרים את השמות. לא, אדוני, אתה היושב ראש. לא ידעתי. לא, אני סתם צוחק. אני מתכוון לכך שאנחנו...
הנושא הזה טופל על ידי המנכ״ל במהלך השנה האחרונה. עכשיו אנחנו בתקופה של חילופי מנכ״לים. יש פה מנכ״ל חדש? לא, עדיין לא. אבל יש פה מנכ״ל בפועל. אלכס, מעולה מקום. ואני מקווה שאנחנו נסדיר את העניין הזה בימים הקרובים ונתחיל לפעול בצורה מסודרת. יש סיכוי להסדרה בימים הקרובים באמת? של החובות של רמי כלפינו והצגת הנתונים, זאת אומרת, מי שזאת במה יפה, לקרוא לרמי, ליישם. למה בוער להם לסיים את זה? ליישם את המלצות דוח מבקר המדינה בנושא הזה. מה המניע? לא, שוב, אני לא רואה שום מניעה יותר מהסכם שנכתב ונקבע מה הכללים. אז מחר אפשר לקבל את הנתונים? מזרחי, מחר אפשר לקבל את הנתונים? אנחנו נגיע עם דיסקים וניקח את הנתונים. לא, שוב, אני אומר, שרי דנה קיבלה... תשאל את ינקי. שרי דנה קיבלה את כל הנתונים. איפה שרי דנה? היא לא פה, אני לא רואה אותה. היא עדיין... קיבלה ואנחנו לא קיבלנו, נשמע לי הזוי, אנחנו בעלי הקטן. סליחה, אני מנסה להבין. שרי דנה, אותה בודקת או בוררת מטעם הצדדים, היא מכירה את הנתונים? היא קיבלה את הנתונים מרשות מקרקעי ישראל. איך קורה שקק"ל לא קיבלו את הנתונים? אני אומר שוב. את אותם נתונים, הרי, תראה, בסופו של דבר, מחלוקות יכולות להיות, אבל נתונים בוודאי צריכים להיות, כי אחרת, איך נברר את המחלוקת? אין ספק כזה שיש נתונים. אז מחר אפשר לבוא לקחת את הנתונים? טכנית אני לא רואה שום מניעה שאלכס, שהוא ועובדיו נמצאים ברשות מקרקעי ישראל ימים רבים, יכולים לקבל את הנתונים. אדוני המנכ״ל בפועל, אני בשם רמי מזמינה אותך מחר למשרדיהם עם דיסקים או מה שצריך. אתה תקבל את הנתונים, ואחרת אתה תעדכן את הוועדה ואנחנו נבדוק מה עושים. צריכה לסיים את הדיון, כי יש פה דיון שמתחיל בעוד דקות ספורות. תראו, הדיון לא מוצא, אני רוצה רק, גברתי, משרד ראש הממשלה, אנא לפרוטוקול תשובתך. לשאלה, איפה נציגי משרד ראש הממשלה, שהם כה קריטיים לקיומו של הדיון, ולא הגיעו, לפחות לא כאלה שיש להם תשובות. אז מזכירות הממשלה לומדת את הנושא, זאת התשובה שקיבלתי. אה, היא לומדת? כן. בשנת 61, תהליך למידה מאוד מאוד ארוך. מי ענה לך, גברתי? מלשכת מנכ״ל. מנכ״ל משרד ראש הממשלה? מפעים. והם יעבירו לוועדה עדכון. מלשכת המנכ״ל או המנכ״ל בעצמו, גברתי? מלשכת המנכ״ל. לשכת המנכ״ל, מי בלשכת המנכ״ל? מזל. מזל. טוב. אחרי שהיא העלתה על הקו את מזכירות הממשלה. מזל שיש את מזל, כן. נכון. טוב. בקשר לוועדה, אני חייב להגיד שרמי מעבירה בכל חודש וחודש דיווח בהתאם לאמנה. האמנה אומרת אחת לשלושה חודשים, אבל רמי מעבירה אחת לחודש כל דיווח נדרש לבעלי הקרקע. אדוני, אני מברכת אותך על העניין הזה, אבל, ואני רוצה להגיד את האבל, אם יש עדיין פערי מידע, יש לנו בעיה. אנחנו לא רוצים בעיות, אנחנו רוצים פתרונות. ולכן אני הזמנתי על דעתך כמובן את מנכ״ל קק״ל בפועל למשרדך מחר בבוקר, ואני מבקשת אותך לדאוג שיועברו אליו הנתונים. אין שום בעיה. תודה. גברתי היושבת-ראש, אני רוצה להראות את ההצעה שלי לסיכום. איזה, מה אדוני מציע? ההצעה שלי לך ולמבקר, שהוועדה תנחה את הממשלה, אחרי שגם קיבלת תשובה ברורה מי מטפל בעניינים, אני מבקש שהממשלה לא תחלק או לא תקצה את כספי קק"ל עד שיהיה פה דיון נוסף על ייעוד כספי קק"ל. זה לא יכול להיות שביום שמתקיים פה הדיון ויש לכם ביקורת צודקת מה עשו עם הכסף, הממשלה, שהיא מרכיב חשוב בכל ואולי מרכזי, תעשה ככל העולה על רוחה. יש איזה גבול שגם אנחנו לא חותמת גומי פה של אף אחד, וגם הוועדה היא לא ועדת קישוט, היא ועדה שאמורה להשפיע על ניהול המדינה. הוועדה... אני מבקש שנחליט על זה, בבקשה, אז שבוש, אני אומרת, הוועדה... והמבקר. אדוני חברי, חבר הכנסת ברושי, הוועדה היא בהחלט לא ועדת קישוט. אבל כמו שאדוני יודע, אני לא נוהגת לאיים באקדחים שאין בהם כדורים. לקרוא להם? לא, אז אני קוראת לממשלה ולקק"ל להתנהל ביתר אחריות בנושא הזה. ואני חושבת שלפחות יושב ראש קק"ל הביע היום אקסטרה אחריות לעומת הממשלה. ואני מבינה שהממשלה עושה כל אשר לאל ידה
על מנת לגרור את רגליה מהמחויבות שלה בנושא הזה. ואני קוראת לה בפעם המי יודע כמה, לפעול ולהפסיק לחדול. אני חושבת שיותר מזה, אין לי את היכולת, אני לא רוצה לאיים במשהו שאני לא יודעת לעשות גם. ולכן הצעתך היא כמובן רעיונית מתקבלת, אבל במעשי, גם אתה יודע בדיוק כמוני, שאנחנו יכולים להיות פופוליסטים ולהצביע על משהו, אבל הוא לא יתרחש. לא, הממשלה צריכה אותך על דוח צוק איתן. אם הם מתנהגים אלייך ככה, תתנהגי איתם, תתנה להם מכה. אני רוצה הם לא יכולים להגיד שהם רוצים אותך בצוק איתן ולזלזל בקקל. חבר הכנסת ברושי, יש לזה הדדיות. אני לא עושה ברטרים. ולא עושה הסכמים. אי אפשר לעשות צחוק מפה. אני לא עושה טריידין על הצבעות על צוק איתן. לא על צוק איתן, אבל לעשות צחוק מהוועדה. זה דבר חשוב בפני עצמו. אני לא עושה צחוק מהוועדה. לא, אתם עושים. הם עושים מה שהם מוצאים לנכון, ואני מניחה שאזרחי מדינת ישראל רואים את המחדלים וידעו להצביע בהתאם. ועכשיו אני רוצה, אדוני, להודות לך, אם תרצה לומר דברי סיכום. אני רק רוצה להעיר את תשומת לב כולנו שעצם הדוח הזה שהבנתי שמתרגמים אותו גם לאנגלית על מנת שתורמים יוכלו לקרוא אותו יביא לכך שהתורמים יבינו שאכן קק"ל מבוקרת והכספים שהם תורמים ילכו לייעודם והתרומות אני מקווה בשנת 2017 תהיינה גדולות הרבה יותר ואני מאחל לקק"ל להיות איתן. תודה רבה. בבקשה. אדוני, לא, אין לו מושג כמה זה מעניין את יהדות התפוצות, וכמה אנחנו עסוקים מרגע פרסום הדוח, בתשובות ובהסברים לכל הלשכות שלנו ב-50 המדינות שבהן הם פרוסים. תודה. אני רוצה לסכם את הדיון. ולפתוח ולומר שבעיניי התנהלות הממשלה על רוב משרדיה ולהוציא מהמשוואה את משרד החקלאות ומשרד הבינוי והשיכון זו פשוט התנהלות שהיא מבזה לא, אתם יודעים מה? אפילו לא את הוועדה היא מבזה אותם וגם את משרד האוצר כמובן אני מוציאה מהמשוואה זו התנהלות שמבזה את הממשלה וכפועל יוצא את אזרחי המדינה זה כנראה לא מספיק חשוב להם. שלא יספרו לי שהם לומדים את הדוח. הדוח הזה היה לנגד עיניהם טיוטה אחר טיוטה. ההסכמה עומדת לנגד עיניהם שלב אחר שלב. רק בוועדה קיימנו 5 דיונים בנושא. הייתי מצפה שיהיה עוד איזה דיון צדדי בחדר ליד, לא בתוך הוועדה, על מה עושים עם זה. אבל כנראה שלא. עולם כמנהגו נוהג, מה אכפת לנו? אנחנו נמשיך בכלום שאנחנו עושים, והם ידברו. ואני מודיעה להם שאני אמשיך לדבר, ואני אמשיך להציף את הנושא הזה, עד שמישהו יקום בבוקר ויחליט שזה מספיק חשוב. כי זה מספיק חשוב. אני רוצה להודות לך, אדוני המבקר, ולצוות, באמת על דוח מקצועי, רציני שאזרחי ישראל יכולים להפיק ממנו רק תועלת בסופו של דבר כי אם באמת ואני מאמינה שכך יהיה קק"ל תתקן את הליקויים אנחנו נראה פה אופרציה אחרת לגמרי ושלא יהיה מקום לספק הוועדה תעקוב וכשאני מתחייבת לדיוני מעקב הם גם מתרחשים ועד שאנחנו לא נשמע הסברים מפורטים על איך כל דבר תוקן, אנחנו לא נעזוב את הנושא הזה. זה חלק מהדברים שנאמרו כאן והושמעו, הם מעוררי תקווה, אני חייבת לומר, ובחלק אני ממשיכה להיות מיואשת, אבל לא עד כדי כך מיואשת, כדי שאני לא אמשיך לעסוק בזה. מודאגת. זה תקווה מעולה בייאוש ודאגה גדולה. העובדה שיש התנהלות בין רמי לבין קק"ל כבר למעלה משנה ועדיין לא הושגה הסכמה לכל הפחות זה מעורר הרמת גבה ואני מקווה מאוד שמחר אנחנו נסדיר לפחות את העברת המידע
ובשלב מתקדם יותר אנחנו גם נסדיר את החילוקי דעות באמצעותה של הבוררת דנה. תהליכים כאלה לוקחים את הזמן, אני חושב שנעשה פה עבודה יותר משנת 61 היה ים של זמן. לא, משנת 61 מעבירים את הכספים כנדרש. בשנים האחרונות עלו אילו מחלוקות, האם העברנו את כל הכספים. אם היו נהלים מסודרים והעברת מידע מסודרת, אין לי צל של ספק שהדברים היו מתנהלים ללא מחלוקות. ברגע שיש מחלוקות, הדרך הטובה ביותר, וזה לגישתי, אתה יכול לחלוק עליי, הדרך הטובה ביותר ללבן מחלוקות היא בעברת מידע. אם כל אחד מתבצר בעמדתו עם המידע שנתון לרשותו, המחלוקות לא יתבררו, וזה מובטח. בסדר? אז כפי שאמרתי, רמי יעביר את הנתונים מחר לקק"ל. מזכירות הממשלה בתוך שבוע, הסיכום יועבר להם, אבל הם יעבירו לנו את התאריך בו יוזמן יושב ראש קק"ל ומבקר המדינה. הם התחייבו להזמין לפחות את שניהם לאותה ועדה מדוברת שתדבר על החלת הרחבת הביקורת. ממזכירות הממשלה אני מבקשת גם את לוחות הזמנים, מתי צפויה להסתיים עבודת הוועדה. משרד האוצר, אני מבקשת תוך שבוע כמה מתוך מיליארד השקלים שקק"ל התחייבה להעביר למדינה הועברו בשנת 2016. מתי צפויה להתכנס הוועדה שתחליט מה לעשות עם הכסף? משרד החקלאות, תוך שבועיים, סליחה, התכוונתי 2017. משרד החקלאות תוך שבועיים, לוח הזמנים להחלטה על איך תיושם האמנה, אני מבינה שאתם בדיונים. אנחנו לא בדיונים, אנחנו לא חברים בצוות הממשלתי, אז אני חייב. כלומר, יש צוות שחברים בו האוצר וקק"ל, נכון. הבנתי. אז מי שצריך לעדכן על זה, זה למיטב ידיעתי משרד החקלאות אין נציג בצוות שבוחן את יישום האמנה, אולי חברים מהאוצר יעדכן. מי חבר בצוות? זה חצוות שמוקם מהאוצר ומקק"ל. רק אוצר וקק"ל, המשרדים הממשלתיים נעלמים דום? שאלה טובה. משרד ראש הממשלה. משרד ראש הממשלה, דני דין שלא נמצא בשום מקום. משרד החקלאות אמרנו, ומקק"ל, מר עטר, את הנהלים עליהם דיברת באשר למימון, אני מבקשת לקבל בתוך שבוע. אני מניחה שהנהלים קיימים. על פי דבריך. כל מה שקיים יועבר. כל פעם שיאושר נוהל הוא יועבר גם אליכם. מצוין. תודה רבה. אני שוב מודה לכם. תודה רבה. ישיבה נעולה.